מאחר ואנחנו לא כולם פה מתמחים בצלבנים ולא כולם היו בעכו בשנה-שנתיים האחרונות, אז אנחנו נתחיל באיזשהו מבוא בין אלה דקות שיכניס אותנו לתמונת היום. כדי לתת את המבוא הזה אנחנו פונים צפונה ומזרחה לפינה הצפונית-מזרחית של עכו של היום, שם ניתן איזשהו מבוא כזה שיכניס אותנו לתמונת היום. בקצרה אני חוזרת, אנחנו מחלקים את היום לשניים. בחלק הראשון הוא החלק היבשתי שלא נוגע בים, נעסוק בשני אזורים בעכו, האחד רובע ההוספיטלרים, השני רובע הפונדה, נכיר את המונחים האלה בהמשך. בחלק השני של היום, אחרי הפסקת הצהריים, אנחנו ניגע ב5 אזורים בעכו, רובעים איטלקיים שהופעלו פה על ידי בני ונציה, גנואה ופיזה, רובע הטמפלרים שהוא המקבילה של ההוספיטלרים שנראה בבוקר, ורובע הנמל שהיה בעצם מרכז החיים העסקיים של עכו בימי הביניים ובתקופה הצלבנית. אז זאת התוכנית שלנו, יום שכולו עכו, חלקו בצפון, חלקו בדרום, תכירו אותה במאות ה-12 וה-13, אני תקווה לפני ולפנים, ובואו נפתח במבוא למרגלות החומות בפינה הצפונית. הצלבנים פוגשים את עכו לראשונה בשנה האחרונה של המאה ה-11, קרי שנת 1099. הם מגיעים אל העיר הזאת במסגרת מסע הצלב הראשון, אבל פה צריך לזכור דבר חשוב. כשהצלבנים נעים לאורך החוף הארץ ישראלי במסגרת מסע הצלב הראשון, מעניין אותם דבר אחד בלבד, וזה כיבושה של ירושלים. ולכן הם רצים לעבר ירושלים. למה הכוונה רצים לעבר ירושלים? הם נמצאים בחוף הלבנוני, הם מזהים את העיר צור. הם רואים עיר מבוצרת היטב, הם רואים שלעיר הזאת יש מצודה אל תוך הים פנימה. ברור להם שאם כרגע הם מטילים מצור על העיר צור, זה דבר שיכול לעכב אותם 3 חודשים, אולי אפילו 4 חודשים. אין להם את הזמן הזה, מה שחשוב להם זו ירושלים, ולכן מתקבלת החלטה בהנהגה הצלבנית, כרגע לא לכבוש את העיר צור, להשאיר אותה כמובלעת בידיים מוסלמיות, לאגוף אותה ממזרח ולהמשיך במהירות דרומה לכיוון ירושלים. ואז הם מגיעים לעכו. עכו באותם ימים היא עיר שיש לה 2 חומות בלבד, חומה צפונית וחומה מזרחית. אלה מכם שמכירים את עכו של היום יודעים שהעיר מוקפת חומה מכל 4 העברים, אבל ערב הכיבוש הצלבני היו לה 2 חומות בלבד. אף על פי כן, ההנהגה הצלבנית חוששת שאם כרגע הם עולים על העיר עכו, זה יכול לקחת להם זמן רב מדי, ולכן מאחר ומה שחשוב זה ירושלים, הם מוותרים באותה שנה, 1099, במגע הראשון שלהם על כיבושה של העיר. גם את העיר הזאת הם משאירים כמובלעת בידיים מוסלמיות, עוקפים אותה ממזרח וממשיכים במהירות דרומה לירושלים. באותו אופן כדאי לדעת, הם לא כבשו את חיפה, עיירה קטנטונת אבל מבוצרת לחוף הים, הם לא כבשו את קיסריה, הם לא כבשו את ארסוף. למעשה עיר החוף היחידה בארץ ישראל שעוברת לידיים צלבניות במסגרת מסע הצלב הראשון הייתה יפו. ולמה יפו כן? לא מבוצרת. יפו מבוצרת היטב, אבל יפו הייתה לא סתם נמל אלא נמלה של ירושלים. וברור היה לצלבנים שכדי לכבוש את ירושלים הם יעזרו בכוחות ימים, אבל הייתה סיבה פשוטה יותר. האוכלוסייה המוסלמית שישבה באותם ימים ביפו הבינה שהצלבנים על יפו לא יוותרו, ולכן רגע לפני שהצלבנים מגיע לשם הם פשוט בורחים מן העיר. מכאן יוצא שלמעט יפו כל ערי החוף, כולל עכו שמעניין אותנו היום, נמצאות בידיים מוסלמיות. ב-15 ביולי שנת 1099, ביום שישי, למי שמאוד חשוב, ב-9 בבוקר, פרצו הצלבנים את חומות ירושלים. ומאותו רגע, 15 ביולי 1099, אנחנו סופרים את ימיה של הממלכה הצלבנית בארץ ישראל. לצלבנים היה ברור שכדי לשמור על ירושלים שהם כבשו זה עתה לאורך זמן, הם חייבים לחזור ולכבוש את כל ערי החוף שהם השאירו כמובלעות במסגרת המסע, שכן ערי החוף הללו כרגע זה בעצם הקשר בינם לבין המרחב האירופי. במסגרת הזאת, שנה אחת בלבד לאחר כיבושה של ירושלים, מביא אותנו לשנת 1100, מחליט שליטה הראשון של הממלכה הצלבנית לכבוש את עכו ולהעביר אותה לידיו.
לשליט הצלבני הראשון קראו גוטפריד מבויון, אלא שבעוד גוטפריד מבויון עסוק בתכנון המצור על עכו, מתברר שהוא חולה, ואני אומרת את זה בלשון המעטה, הוא גוסס, וההנהגה הצלבנית מחליטה שאם שליט גוסס לא עולים על עיר כמו עכו, והעיר ניצלה בשנית. מבחינתנו, בפעם הראשונה הם לא כבשו את עכו כי הם ירו לירושלים. בפעם השנייה הם לא כובשים את עכו בגלל מחלתו של גוטפריד מבויון. אבל על עכו זו הם לא יכולים לוותר. היא נחשבת לנמל הטוב ביותר בצפון, והם חוזרים אליה בשלישית. השנה עכשיו היא כבר שנת 1102, ומי שחוזר לעכו עכשיו זה לא אותו גוטפריד מבויון, כי כמו שהבנתם בטח, עליו השלום. מי שחוזר לעכו זהו אחיו הצעיר של אותו גוטפריד, הראשון שקיבל פה בארץ ישראל את התואר מלך ירושלים, והוא נקרא בולדווין הראשון. היינו יכולים לחשוד בגוטפריד שהוא לא ידע איך כובשים עיר. הוא בקושי הספיק לשלוט, הוא לא עשה הרבה. אי אפשר לומר את זה לגבי המלך בולדווין הראשון. זהו אותו מלך שהאוכלוסייה פה בארץ ישראל מאוד התקשתה לבטא את שמו. בלטינית קראו לו בלדואינוס, בצרפתית קראו לו בודואה. לא זה ולא זה היה נוח לה לאוזן המקומית, אז הם סרסו קלות את שמו, ואיך הם קראו לו? ריצ'רד. הם קראו לו המקומיים, הם קראו לו ברדוויל. עכשיו, אם השם הזה ברדוויל מצא לכם מוכר, זה מכיוון שהברדוויל הזה כבש כל חלקה טובה פה בארץ ישראל. לא יודעת כמה מכם יודעים, כשאתם עולים רמת הגולן יש אתר שנקרא עד היום קסר ברדוויל. הוא הגיע בכיבושים שלו לגולן. יש אתר בדרך לירושלים, שרידי מגדל, שנקרא בורג' ברדוויל. אתם הזכרתם פה את ימת ברדוויל, סבחת ברדוויל, זה בצפון סיני, ואני לא יודעת כמה מכם יודעים, אתם תהיו אולי עכשיו בקמפוס נחל כזיב, פה בגליל המערבי, במקורות המאה ה-19 עוד מופיע בשם נהר ברדוויל. עכשיו, אם אתם איתי על המפה של ארץ ישראל, אז יש לכם את הנהר פה בגליל המערבי, יש לכם את הגולן, יש לכם את מבואות ירושלים, ויש לכם את צפון סיני. אתם מבינים מה האיש הזה כבש? והאיש הזה, הכובש הגדול ביותר שהיה לצלבנים, בולדווין הראשון, עולה עם כל כוחותיו על העיר עכו, ולא מצליח לכבוש אותה. ופה נשאלת השאלה, מה יש בעיר הזאת, עכו, שהצלבנים לא מצליחים לכבוש אותה? במידה מסוימת, התשובה קשורה למבנה שלה. גם אם תסתכלו על הסקיצה המאוד פרימיטיבית הזאת שאני מציירת פה, תוכלו להבחין שעכו מהי בעצם, היא לשון יבשה שחודרת אל תוך הים. הים מסביב וזאת לשון היבשה. בלשון היבשה הזאת אנחנו מכירים באותם ימים שני מרכזים לעיר. בלב העיר, במקום הגבוה ביותר בעכו, עומד מסגד יום השישי, והמסגד הזה מהווה את לב חייה של העיר הערבית. אבל לעכו היה עוד מרכז, והוא נמצא פה בדרומה של העיר, וזהו נמלה של עכו. והעניין הוא זה שכשבולדווין צר על עכו, הוא צר עליה מפה מצפון, הוא צר עליה מפה ממזרח, נקודת המפתח היא שלבולדווין לא היה כוח ימי. ובעוד את כל הלחץ שהוא מפעיל על העיר הוא מפעיל מצפון וממזרח, העדויות מלמדות אותנו שהנמל, תסתכלו על המיקום שלו, היה לחלוטין מחוץ לטבעת המצור, ובעצם ימי המצור עצמם, מספרים לנו המקורות, הפאטימים, המוסלמים ממצרים, החדירו אל תוך העיר אספקה ואפילו חיל מצב. בנקודת הזמן הזאת מבין המלך בולדווין דבר פשוט, שאם הוא רוצה את העיר עכו, והוא רוצה את העיר עכו, הדרך היחידה לכבוש אותה זה איך? זה לקבל סיוע מכיוון הים, גם מכיוון דרום, גם מכיוון מערב, ולסגור את טבעת המצור. אבל רק לפני רגע אמרנו שלצלבנים אין כוח ימי. גם לאפיפיור שהוציא את הצלבנים מאירופה לארץ ישראל לא היה באותן שנים כוח ימי. אבל התושבים המקומיים לא ישתפו איתם פעולה, הם מקומיים, הם מוסלמים, לא עוד לא, גם לא אחר כך. המוסלמים הם אויביהם. אבל מי מחזיק באותם שנים כוחות ימיים מאוד מאוד משמעותיים בים התיכון? אותם איטלקים שרמזתי להם בבוקר,
ערי נמל מרכזיות שהחזיקו ציי ענק במימי ים התיכון, שהבולטת שבהם הייתה ונציה, אימפריה ימית מן המעלה הראשונה, לא צריכים לספר לכם איפה לא שלטה הוונציאנים. בצד ונציה עוד כוח ימי אדיר אירופי שמשייט פה בים התיכון, אויב של ונציה, העיר ג'נובה, בדיוק כך, גנואה, גם היא עם כוח ימי עצום. בצד ונציה וגנואה עוד כוח ימי איטלקי מאוד מעניין, מוזר משהו. פיזה. למה פיזה מוזרה? מי שמכיר את פיזה יודע שהיא לא יושבת על המים. אבל היום, בימי הביניים לפיזה הייתה תעלת נהר שהגיעה אל הים. באותם שנים פיזה גם שלטה על נמל סמוך, נמל ליבורנו, והיא מן המעצמות הימיות החשובות. היו עוד, אבל לענייננו חשובות השלוש הללו. ואחרי שהצלבנים יושבים פה בארץ ישראל 5 שנים תמימות. השנה היא שנת 1104, והם עדיין לא הצליחו לכבוש את העיר עכו, מחליט המלך בולדווין לעשות מעשה. הוא מחליט להמר על אחת מן הקומונות הימיות הללו, כך נקראו הערים הללו, ולבקש מהן סיוע בכיבושה של עכו. על מי הוא הימר? אתם מאמרים על ונציה, הוא דווקא הימר על גנואה, אבל מאחר וזה הימור זה יכול להיות. בשנת 1104 פונים נציגיו של המלך בולדווין אל גנואה ומבקשים מהג'נובזים סיוע בכיבושה של העיר עכו. התשובה של גנואה לא מאחרת לבוא, הם מיד נותנים תשובה חיובית, אבל שימו לב, הבסיס לסיור שלנו היום, הם מתנים את הסיוע הזה ב4 תנאים קטנים. תנאי מספר 1, אם אנחנו מסייעים לכם לכבוש את העיר עכו, אנחנו רוצים שליש מן העיר לעצמנו. תנאי מספר 2, אם אנחנו מסייעים לכם לכבוש את העיר עכו, אנחנו רוצים שליש לא רק מן העיר פנימה, אלא גם מהפריפריה החקלאית של עכו. עכשיו אל תמעיטו בעניין הזה, הפריפריה החקלאית של עכו זה לא 2-3 רחובות, כפרים פה מעבר לחומות, בדמיונכם כל הגליל כמעט. הפריפריה החקלאית של עכו, תעלו בדמיונכם בחזרה לאוטובוס, הוא צפונה עד ראש הנקרה, בסדר? תעלו על כביש הצפון, תמשכו מזרחה עד אמצע הגליל, נגיד אזור בירנית, אומר לנו? מאזור בירנית בדמיונכם תרדו קצת דרומה לאזור הכפרים הדרוזים פקיעין בית ג'אן, אתם איתי? מפקיעין בית ג'אן עוד קצת דרומה לאזור נחל צלמון, ועכשיו תשימו לב מה אני אומרת, תעשו לופ גדול מערבה עד יוקנעם, עברתם בה בטח הבוקר, למעט מובלעת קטנה של חיפה והכרמל, כל השטח העצום שדמיינתם עכשיו היה הפריפריה החקלאית של עכו. בני גנואה לא דורשים הרבה, הם דורשים רק שליש מאותם כפרים שיש בשטח העצום הזה. ואז בא תנאי מספר 3, מה הם דורשים? אוטונומיה מוחלטת, הן בשטחים שיהיו להם בתוך העיר והן בפריפריה, ואם עד כאן לא נשבר המלך בולדווין, בא התנאי הרביעי הקשה מכולם. מה הם דרשו? ירושלים. לא, פחות או יותר ככה, פחות או יותר גם זה, הם דרשו פטור מוחלט ממיסים ומכסים בנמלה של עכו. עכשיו בואו ננסה להבין את הדרישה הזאת. ברגע שהצלבנים כובשים את העיר וגנואה יש לה נתח בעיר, סביר להניח שרוב הספינות שתגענה לעיר הזאת תהיינה ספינות ג'נובזיות. הן לא משלמות ביזנט שחוק שם הכסף בתקופה לכתר הצלבני, שכן יש להם פטור. ועל אף שלמלך הצלבני התנאים האלה אינם נוחים, אצל פיזה המחיר היה יותר גבוה, אצל ונציה המשא ומתן היה יותר קשה, וכך קורה שבאותה שנה 1104 נסגר ההסכם בין שני הצדדים, ובקיץ של אותה שנה באופן קל ופשוט, בולדווין מכיוון היבשה, גנואה מכיוון הים, העיר הופכת עיר צלבנית. גנואה לא הייתה צלבנית? כן, אבל הכלכלה הייתה לפני, הביזנס היו לפני האינטרסים האחרים. מכאן יוצא הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת לגבי עכו, שבניגוד לעשרות ערים אחרות בארץ ישראל שנכבשו בימי מסע הצלב הראשון, עכו לא נכבשה ב-1099, לא ב-1100, רק אחרי 5 שנים ב-1104. למחרת היום צריך היה בולדווין לפרוע את השטר.
הוא צריך היה לתת לגנואה את מה שהוא הבטיח לה, גנואה לא תחכה יותר מדי. מה עושה המלך בולדווין? הדבר הראשון שנעשה בעיר עכו, וזה כדאי לדעת, נעשה כמעט בכל עיר שכבשו הצלבנים בארץ ישראל, מגיעים נציגי המלך אל המבנה החשוב ביותר בעכו, הלוא המסגד, אתם רואים אותו? משנים את כיוון התפילה מכיוון מזרח לכיוון דרום, ומאותו רגע איך נקרא המבנה המרכזי בעיר? הכנסייה הקתדרלית של העיר עכו. הם הופכים את המסגד לכנסייה, היא תקבל את השם כנסיית הצלב הקדוש. אבל מה שחשוב לענייננו, שכל השטח שאתם רואים פה מוגדר על ידי השלטון החדש כשטח דומינלי. שטח דומינלי זהו שטח ששייך לכתר, שייך לבית המלוכה הצלבני. בדומינוס זה אדון שייך לאדון. באותו אופן ממש עוברים פקידיו של המלך, ובזה אנחנו נסיים, נמצא מקום אחר, אל המרכז ההיסטורי השני של העיר. מהו המרכז ההיסטורי השני? אזור הנמל. לא, אנחנו נגמור את זה ואז נזוז. ומגדירים פה כל מה שנמל. ומגדירים פה כל מה שנמל יוכל לסמן, וגם השטח הזה מוגדר כשטח דומינלי. בעברית פשוטה, וקחו את הדברים שלכם ונתחיל לנוע, הכתר הצלבני משתלט על שני שטחי העידית הכלכליים של עכו, הן אזור הכנסייה והן אזור הנמל. בואו נחפש לראו בכלל. כן, עד כה זה שהכתר הצלבני, בית המלוכה הצלבני, לא שומעים? בית המלוכה הצלבני משתלט על שני השטחים הכלכליים ביותר בעיר עכו, האזור אחד שבו עמדה הכנסייה, לב העיר של אותם ימים, והאזור השני הנמל. פה צריך להזכיר עוד עובדה חשובה שתלווה אותנו בהמשך היום, שבין הכנסייה שאתם רואים בצפון לבין הנמל שאתם רואים בדרום, היה רחוב מאוד מאוד מרכזי בנוף העירוני של עכו, שחילק אותה למעין שני חלקים. הרחוב הזה שחיבר בין אזור הכנסייה לבין אזור הנמל נקרא בחלק מן המקורות שלנו בשם ויה רגיס. ויה, דרך, רגיס של המלך, ולא בכדי, כי זה מחבר בין שטחי המלך בכנסייה לבין שטחי המלך באזור הנמל. אחרי שהכתר הצלבני משתלט על שני שטחי העידית הכלכליים של עכו, הוא פונה לגנואה ואומר, בבקשה, קחו את הנתח שהבטחתי לכם בעיר, כמובן לא באזור הנמל, כמובן לא באזור הכנסייה. איפה הייתם מצפים שתתיישב גנואה? רחוק מהים. היינו מצפים שגנואה תתיישב לקו החוף של העיר, שכן מדובר באימפריה ימית. אבל כשאנחנו ניסע בשעות אחר הצהריים המאוחרות אל האזור המערבי הזה, נעבור, גם נגיע לאזור אורי בורי וגם ניסע לאורך הטיילת המערבית של העיר, אתם תראו שבכל החלק הזה יש הרבה מאוד חוף ים, אבל הוא מאוד רדוד, אין שם מפרצים, נסלה בכל מקום, וזה חוף שלא ניתן לעגון בו. ולכן גנואה עושה דבר שנראה לנו מאוד מוזר. במקום להתיישב על קו החוף של עכו, הם מתיישבים איפה? מצפון, שימו לב, מצפון לנמל, שנתפס זה עתה על ידי הכתר הצלבני, בלב העיר עכו, ובצורה שכזאת מתיישבת לגנואה, והשנה היא 1104. מה ההיגיון של ההתיישבות של גנואה במרחב הזה? מה? גישה הכי נוחה בשביל הנמל. הם יושבים על הציר המרכזי של עכו, אבל מה שעניין את גנואה זה הנמל. ומה שיודעים הג'נובזים, שהיום מי ששולט בנמל זה פקידיו של המלך בולדווין. אבל הם יודעים שעוד 30 שנה או 40 שנה יכול לעלות לשלטון איזה בולדווין רביעי שיהיה מלך מצורע, או איזה בולדווין חמישי שיהיה ילד ולא ידע מימינו ולא ידע משמאלו, ואז מה שתעשה גנואה זה פשוט תחדור לתוך שטחי הנמל של המלך הצלבני. בואו נאמר את זה בעממית, אם אי אפשר לשבת בנמל עצמו, אז הם יתיישבו על הזנב שלו, והם ינצלו כל שעת כושר, אם תהיה כזאת, כדי לחדור אל תוך שטחי הנמל. בינתיים עוברות להן 20 שנה, ואנחנו נמצאים בשנת 1124. בשנה הזאת יושבים הצלבנים בארץ ישראל 25 שנים, זה שנות דור, אבל
הם עדיין לא הצליחו לכבוש את אותה עיר צפונית שהם השאירו כמובלעת בחוף הלבנוני, הלוא היא העיר צור. הצלבנים כבר יודעים היטב שללא סיוע של קומונה ימית אין סיכוי לכבוש את העיר צור, ולכן מה קרה בשנה הזאת, 1124? פונים נציגי המלך בולדווין השני, כי הראשון כבר לא איתנו, הפעם אל ונציה, ומבקשים מהוונציאנים בשנה הזאת סיוע בכיבושה של העיר צור. למה לא ביקשו מגנוע? כי גנוע כבר ירדה מגדולתה. כי הדבר היחיד שהיה לו למשחק אצל המלך הצלבני, זה ניתן את הנמל הזה לוונציה, את זה לגנוע, את זה לפיזה, את זה לאמלפי ואת זה לאנקונה, ולפחות בעיקרון הזה של קצת הפרד ומשול, נשחק שישחקו ביניהם. לתת את כל הכוח בידה של קומונה אחד, זה התאבדות של הממלכה. ולכן בשנת 1124 פונים נציגי המלך בולדווין השני אל ונציה, ומבקשים סיוע בכיבושה של העיר צור. דומני שהתשובה לא תפתיע אתכם, הם מסכימים מיד, אלא שהם מתנים את הסיוע הזה בארבעה תנאים קטנים. הם רוצים שליש מן העיר צור, שליש מן הפריפריה החקלאית, אוטונומיה ופטור ממכס. מוחלט. אבל, תרשו לי לצטט לכם באופן חופשי את אחת השורות הראשונות שפותחת את החוזה בין נציגי המלך בולדווין השני לבין אנשי העיר צור ובין אנשי ונציה, ופה נאמר כך: בכל אחת מערי המלך האמור יהיו לה ונציאנים, שליש מן העיר, שליש מן הפריפריה החקלאית, אוטונומיה ופטור מוחלט ממיסים ומכסים בנמל. בכל אחת מערי המלך האמור יהיו לוונציאנים כל מה שדרשנו קודם. מה זה אומר? כולל את עכו. זה אומר כולל את עכו, אבל הרבה לפני זה אומר שהמחיר של האיטלקים האלה לא הוכפל, המחיר שלהם לא שולש, המחיר הרקיע שחקים. אתם רוצים שנעזור לכם לכבוש את העיר צור? אין שום בעיה. בתמורה אנחנו רוצים רובע בעיר צור, רובע בעיר עכו, רובע בעיר חיפה, בעיר קיסריה, בעיר ארסוף, בעיר יפו, וכדי שתבינו איך האיטלקים האלה סגרו חוזים במאה ה-12, נאמר בחוזה דבר כזה: אם אתם הצלבנים אי פעם תכבשו את העיר אשקלון, מראש אנחנו דורשים רובע באשקלון בתמורה לסיוע בצור. מכאן קורה שבשנת 1124, אחרי שהצלבנים בעזרתה של ונציה כובשים את צור, מה קורה בעיר שמעניינת אותנו היום? זה רבע משלמה מאשקלון קיבל גם כן העיר ג'נובה. עכו. עוד שליש. מה מעניין? מה קורה? הם נכנסים לתוך העיר עכו מתוך ההסכם בעניינה של צור. עכשיו השאלה היא, לאן נכנסת ונציה? אני מזכירה לכם מלך באזור הכנסייה, נציגיו גם באזור הנמל, גנוע בלב העיר. איפה תתיישב ונציה? מה שיודעת גנוע יודעת לא פחות טוב ונציה. בואו נדבק לנמל של הכתר הצלבני. ולכן מה עושים הוונציאנים? הם תופסים פה, אתם רואים את הפינה הצפונית מזרחית של הנמל, מתיישבים בצמוד לנמל של המלך, בצמוד לאותו ציר מרכזי שמחלק את העיר לשני חלקים. פה מתיישבת לוונציה, והשנה היא 1124. עוד שנייה אחת. תסתכלו רגע אחד מה קרה בלב העיר עכו. נוצר פה איזה לב כזה. אתם רואים? הלב הזה מורכב מוונציה וגנוע. מיותר לומר שהלב הזה לא היה לבבי כלל וכלל, כי אולי הם ערים מרשימות ביותר, אבל שתי אויבות מושבעות עם ניקודי אינטרסים כלכליים עצומים ביניהם, וכל מה שמפריד בין ונציה לגנוע בעיר עכו זה רחוב שבמחקר בימים אלה מתווכחים עדיין אם הרוחב שלו היה 3.60 או 4.75, אבל זה כל מה שהפריד בין ונציה לגנוע. רצינו ויה רגיס. היום את כבר מגיעה לסוף הסיור, הערכה במחקר שזה רחוב השוק של היום, מה שיושב מתחתיו, אבל עוד לא הגענו. כן. אז אם שאובינו תכף יסתדרו. הם לא הסתדרו. ונציה ישבה ליד. כן. שאלה מצוינת, נגיע אליה בהמשך היום. נגיע לזה בהמשך היום, שאלה טובה, אני לא רוצה להתנגד. הבריחה של ונציה. כי לא הייתה להם ברירה. הם חייבים היו את העיר צור. באותם ימים צור נחשב לנמל הטוב ביותר בממלכה הצלבנית. זה היה הנמל האיכותי ביותר. הם חייבים היו את צור. 25 שנה הם לא הצליחו לכבוש את העיר הזאת, והם ידעו שבלי סיוע הם לא יכולים, לא הייתה ברירה, כל מחיר שדרשו מהם הם שילמו. ככל שהממלכה הצלבנית התקדמה, הם תמיד חלמו לבנות כוח ימי, הם מעולם לא הוציאו את זה.
כל פעם שהתחילו לבנות צי, מה עשו האיטלקים? הורידו את המחירים. הורידו את המחירים, הלכו על צי איטלקי, ירד עליהם. מכל מקום רבותיי, בנקודה הזאת, הסיפור שלנו מקבל עוד מדרגה אחת, והיא זו שבדור השני של השליטה הצלבנית בארץ ישראל, משנות ה-30 של המאה ה-12 ואילך, צמחו פה בארץ הזאת שני גופים שמי שנוגע בתקופה הצלבנית חייב להכיר אותם, אחרת הוא לא מכיר. מדובר בגופים שהיו נזירים, אבל עד מהרה הנזירים האלה הפכו אבירים והיו יחידות של נזירים לוחמים. למי אני רומזת? אני רומזת לגופים שנקראו מסדרים צבאיים. מסדר זה מונח מן העולם הנזירי, הצבאי באבירי זה מונח אחר, ושני המסדרים הבולטים באותם ימים היו מסדר אחד שנקרא הוספיטלרים, אנשי ההוספיס, והמסדר השני נקרא טמפלרים, אנשי ההיכל. שני המסדרים הצבאיים האלה, רבותיי, נכיר אותם בהמשך היום. שני המסדרים הצבאיים האלה הם כוחות עם יכולת, יש להם תמיכה אפיפיורית, יש להם יכולת כלכלית ויש להם יכולת צבאית. ומה רואים שני המסדרים הצבאיים האלה? שעכו מתפתחת, שנציגות של המלך בעכו, שגנואה בעכו, שוונציה בעכו, היא הופכת לעיר החמה בארץ ישראל, ושני המסדרים האלה רוצים לתקוע יתד בעיר עכו. עכשיו, הם לא יכולים, גם ביניהם הייתה עוינות. שני המסדרים האלה, רבותיי, לא יכולים ללחוץ את הכתר הצלבני כפי שיכלו גנואה וונציה. אבל מה יש להם? יש להם יכולת כלכלית. ולכן מה עושים ההוספיטלרים? הם קונים מהמלך פה בית בצפון העיר עכו. עוברות 8 שנים, הם קונים עוד מבנים. עוברות 7 שנים, הם מקבלים אישור לבנות כנסייה בתוך 30-40 שנה, לא ביום אחד. כל החלק הצפוני של העיר עכו הופך להיות שטח בחזקתם של אותם נזירים הוספיטלרים. שימו לב, הם מעולם לא קיבלו אוטונומיה, אבל הם יצרו רצף טריטוריאלי וקבעו עובדות בשטח. ביום שההוספיטלרים ביצעו את הרכישה הראשונה שלהם בעיר ונכנסו אל עכו, מה קרה למחרת? הטמפלרים שעבדו תמיד במקביל להם באותו אופן קנו עוד נתח ועוד נתח ועוד נתח וחדרו. עכשיו תגידו לי, לאן תיכנסו הטמפלרים? אין כל כך הרבה מקום בעיר הזאת. הם נכנסו אל האזור שאז לא נחשב לאזור טוב. מזכירה לכם שלעכו לא היו חומות, ופה בפינה הדרום הערבית, מי אמר אורי בורי בבוקר? פה בפינה הזאת תמיד הגלים יקו בחוזקה בעיר, ואת השטח הזה שאתם רואים פה, הפינה הדרום הערבית של העיר, נכנסים הטמפלרים כשהם רוכשים עוד רכש ועוד רכש ונכנסים אל תוך העיר. מי שלא הצליח לחדור אל עכו הצלבנית וניסה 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 וזה לא הלך לו, הייתה השלישייה שהייתה רשומה פה בקומונות הימיות, השלישית. הייתה ונציה גנבה. פיזה שנים מנסה לחדור לתוך עכו ולא מצליחה. למזלם של הפיזנים בשנות ה-60 של המאה ה-12, לצלבנים היה איזה מלך שנקרא אמלריך. חלומו היה לכבוש את מצרים. כדי להגיע לאלכסנדריה הוא צריך היה ספינות. הוא מבקש מפיזה ספינות. מה הם טוענים? בתמורה תן לנו רובע בעיר עכו. וכך קורה שבשנת 1164 גם פיזה נכנסת לתוך העיר. ולאן נכנסת פיזה? אין הרבה אפשרויות. פיזה לא נכנסת לעיר, היא נדחקת לעיר. היא דוחפת קצת את המלך פה מזרחה, קצת את גנואה צפונה, קצת את הטמפלרים, ובמקום שאני בסך הכל יכולה להכניס את האות פ', אתם רואים? 8-10 דונם, לא יותר מזה, נדחקת פיזה אל תוך העיר עכו. עכשיו תראו, עכו עוד מתפתחת. מה? הם לא צבע וזה יכולה להיות מאמן כדורסל כבר, גם מקשקשים ככה. עכשיו רבותיי, תסתכלו על המצב בעיר. העיר עוד מתפתחת, נגיע למוסלמים, נגיע ליהודים, קודם נבין את העיקרון. העיר עוד מתפתחת, אבל ענייננו זה מספיק, ובואו נבין מה הדבר החשוב. מהעיר עכו הזאת שאתם רואים כאן, שהייתה באותם ימים העיר הגדולה ביותר בארץ ישראל. יותר מירושלים,
יותר מקיסריה, יותר מערים אחרות, העיר הגדולה ביותר, שהייתה הנמל הראשי של ארץ ישראל. יפו לא תפקדה, קיסריה ירדה מגדולתה, עכו הייתה הנמל הראשי בארץ ישראל, ומהעיר שבשלהי המאה ה-12 מהווה את בירתם של הצלבנים, כי הם יאבדו את ירושלים וזאת תהיה הבירה. מהעיר הכל כך מרכזית הזאת, עכו, מה בעצם אקרה, מה בעצם נשאר לו למלך הצלבני? מן העיר הזאת נשארו לו 3 אזורים מרכזיים. האחד זהו אזור של הכנסייה, נכון שהוא התנחל בו כבר בהתחלה, לב העיר, החי הכלכלי. צלבנים לא קראו לאזור הזה כנסייה, הם קראו לאזור הזה בשם פונדה. פונדה בלטינית משמעותו שוק, ופה היה השוק המרכזי של עכו, ולכן האזור נקרא פונדה. האזור השני שהחזיק בו הכתר הצלבני היה הנמל, אבל גם לאזור הזה של הנמל הם לא קראו סתם נמל, הם קראו לאזור הזה קטנה. מה זה קטנה או קטנה? קטנה זה שרשרת, ולמה הם קראו לאזור הזה שרשרת? כי בכניסה לנמל על פני המים בין שני מגדלים הייתה מתוחה שרשרת ברזל ענקית, והיא היוותה את השליטה על הכניסה לנמל. רצה המלך או אנשיו או פקידיו שיכנסו לנמל, יורידו את השרשרת. לא רצה, מתחו את השרשרת, ולכן הרובע הזה נקרא קטנה. ולמלך הצלבני היה עוד רובע אחד חסר חשיבות. אתם רואים פה לאורך קו המים של עכו, רובע. הצלבנים, אנחנו קוראים לרובע הזה במחקר היום הרובע המלבני, כי בחפירות גילו שם כל מיני דירות שיכון מלבניות. זה היה הסלאמס של עכו, בתי מטבחיים, כל מיני דברים שאתה לא רוצה בלב העיר, אורוות, והים בצד הזה לא כל כך חשוב כמו הים בצד הזה. למעט 3 האזורים האלה, הפונדה, הקטנה והרובע המלבני, ועוד כמה רחובות מאוד מרכזיים בנוף העירוני של עכו, כל שאר חלקי העיר המרכזית הזאת, תבינו, מוחזקים על ידי גורמים אוטונומיים או אוטונומיים למחצה. והדבר, עוד שנייה אחת, לא היה רצף, ועוד דבר, היה רצף כי היו רחובות שחיברו בין זה לבין זה, ועוד דבר אחד מאוד חשוב. כשאנחנו פונים אל המקורות הצלבנים ותוהים מה מטריד את פיזה הקטנה שבקושי הצליחה להיכנס אל העיר בשנות ה-60, 20 שנה מאוחר יותר בשנות ה-80 של המאה ה-12. מתברר לנו שמה שמטריד את פיזה זה לא סלאח א-דין, אותו מצביא מוסלמי שעומד בפתח ועוד רגע כובש את העיר. מה שמתברר מטריד את פיזה הרבה יותר זה השכנה של הגנואה מצפון והאינטריגות והמאבקים שהם מביאים מהבית. מה שמטריד את גנואה הזאת 100 שנה מאוחר יותר במאה ה-13 זה לא הסולטן בייברס הממלוכי שעוד רגע נוגע פה ומנגח את הממלכה ואין פה כלום. מה מטריד מסתבר את גנואה הרבה יותר מבייברס הממלוכי? ונציה, האויבת המושבעת שלה מקדמת דנא. ולכן שימו לב, בעכו קרה מה שלא קרה באותה אינטנסיביות באף עיר אחרת בארץ ישראל. לקחו בני ונציה וגנואה את הרחוב שהפריד מהם, רחוב ראשי שהיה בעיר, וברחוב הזה היו בתים. הם לקחו את הבתים בצד שלהם, ולאט לאט היבו להם קצת את הכיכרות, ועוד קצת היבו את הקירות, ועוד קצת היבו את הקירות, עד שהם מה יצרו בתוך העיר פנימה? מעין חומה פנימית. אחר כך הם לקחו את החלונות היפים והגדולים שהיו קרועים אל הרחוב, במשך השנים קצת הצרו אותם, ועוד קצת הצרו אותם, ועוד קצת הצרו אותם, עד שקיבלתם חרקי ירי. ומה שאני מנסה לומר לכם, שעכו התבצרה פנימה. צלבנים נגד צלבנים, פיזה נגד גנואה, הוספיטלרים נגד טמפלרים, ונציאנים נגד ג'נוזבזים, ורוב החפירות שמתנהלות בעכו ב-50 השנים האחרונות לא נוגעות לביצורים החיצוניים של העיר, שאנחנו ניגע בהם מאוחר יותר, אלא נוגעות לביצורים הפנימיים שבין הגורמים. וכמו שאמרתי לכם, אנחנו נחלק את היום שלנו לשניים. תסתכלו, אני חותכת את עכו, אני יודעת שהקשקוש הזה הוא קשה מנשוא, אבל אני חותכת לשניים. כל מה שאנחנו נעשה בשעות הבוקר, זה ניגע ברובע שהכנסייה עמדה בו, הוא רובע הפונדה, וניגע ברובע של ההוספיטלרים. איך נקרא רובע ההוספיטלרים בשפה העממית? אולמות האבירים. מה שאתם מכירים כאולמות האבירים, זה הביטוי העממי לרובע ההוספיטלרי, וזה כל מה שנעשה בשעות הבוקר, ובשעות אחר הצהריים אנחנו ניגש אל הנמל של עכו, אל ונציה, אל גנואה, אל פיזה, ונשאל על מה כל המהומה. מה היה בנמל הזה שהם כולם התקרבו אליו?
ואנחנו נסיים את היום שלנו אצל הטמפלרים, שהם המקבילה שאנחנו נראה אצל ההוספיטלרים. האוכלוסייה המוסלמית פשוט גורשה? עכשיו, מי שרצה לשאול, כן. אני עוד לא מבין, הצלבנים, הם היו הכוח החזק. איך פתאום יש, וגם ונציה הייתה תחתם, וגם גנואה, כולם היו תחת... זה לא כל כך נכון. תחתם זו הגדרה שלך. נכון. ונציה בהגדרה הם נוצרים קתולים. אבל כשהאפיפיור קורא למשל למסע הצלב גם הרביעי... האפיפיור קתולי. מומנטו. גם כשהאפיפיור קורא למסע הצלב, הוא אומר לוונציאן, תצאו, תנו את הצלב הקדוש ותכבשו את ארץ ישראל אחרי שלקחו אותם מאיתנו המוסלמים. מה אומרים לו הוונציאנים? עד לפה. אין בעיה, תממן. ועד שהוא לא מממן, הם לא יוצאים. אז נמונה דבר אחד, וביזנס דבר אחר, והם היו אלופים בביזנס. ואם אתה שואל מה שיחק קודם, נוצריותם הקתולית האדוקה או מסחריותם, דומני שהתשובה ברורה. עכשיו לגבי השאלה שנשאלה פה שאמרתי שנחזור אליה. האוכלוסייה המוסלמית. לשתי השאלות. לגבי האוכלוסייה המוסלמית צריך להבין ככה. כשהצלבנים מגיעים לארץ ישראל וכובשים את ירושלים ב-1099, הם טובחים באוכלוסייה המקומית. יהודים מוסלמים זה בכלל לא משנה, אבל אחרי 10 שנים בארץ ישראל, הם מבינים שאם לכל מקום שהם יגיעו הם יטבחו באוכלוסייה, ולא המונים נוהרים מאירופה להתיישב בארץ ישראל, הרי שהארץ הזו מתחילה לגסוס. הנמל לא מתפקד, אין מסחר, ולכן ב-1110, אחרי 10 שנים בארץ הזאת, משתנה המדיניות הצלבנית, כשהם כובשים מקום הם משאירים את האוכלוסייה על כנה, ולשאלה שלך, במקומות שבהם עברה האוכלוסייה מן העולם או ברחה, מ-1110 ואילך תחזור אוכלוסייה ותתיישב בתוך העיר. ולכן כשאני אומרת שרוב השייך לגנואה, יושבות פה כמה משפחות מטעמם של גנואה, שולטות באוכלוסייה מקומית שיושבת בעיר, שמורכבת מנוצרים מזרחים, מקתולים, ממוסלמים, מיהודים ומאחרים. בסדר? עכשיו, כדי להבין, מה שהיה פה לא קשור לענייננו היום, זה שוק שנקרא השוק הלבן, סוק אל-אביד, הוא נבנה בתקופה העות'מאנית. זה לא היה אורוות? לא היה מעולם אורוות. עוד זה יהיה, זה יהיה. פעם, במאה ה-18, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל רק בהערה, פעם החומות של עכו עברו פה, אתם רואים את השלט סטקיית חיר, פה הייתה החומה המזרחית של עכו בתקופה העות'מאנית, ולא רק שפה במקום שאתם רואים את הסטקייה הייתה החומה, אלא שפה היה שער הכניסה הראשי לעיר ממזרח. ולכן שליטה של עכו דאר אל-עומר, אולי יהיה לכם סיור בעניין, אני לא יודעת, או בשנה אחרת, נכנסו מכאן, והוא בחר לבחור בכניסה אל העיר פנימה, לקחת את הרחוב ולהפוך אותו לרחוב חנויות. והוא נקרא סוק אל-אביד כי הוא היה בלבן. אבל זה לא, אנחנו לא ניגע בדברים האלה היום. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו נמצאים כרגע לערך באזור הזה. כן, אנחנו נמצאים באזור הכנסייה, לא מאוד רחוק מהרובע ההוספיטלרי שנמצא שם, אבל כדי לענות על השאלה הזאת טוב יותר, מה שאנחנו עומדים לעשות כרגע, זה לעלות אל השטח שנמצא באזור הכנסייה, ועל אף שלא נעשו שם חפירות, לעשות תצפית על העיר העתיקה שאתם רואים של היום, ולנסות את הרובעים, הצלבנים שתיארנו פה, למקם בתוך העיר העתיקה של היום. אז אנחנו נתחיל בפינה הצפונית הרחובות שראינו עכשיו. אנחנו עולים על החומה, תשימו לב, מהלך המדרגות הוא לא סטנדרטי. א', הוא יכול להיות חלק, ב', זה מדרגות שמטרתן הייתה לעלות תותחים על עגלות לחומה, ולכן המדרגות הן קצת בנויות מוזר. יש מעקות בשני הצדדים. ולפן הזה, פה נוכל גם לראות. מה שאנחנו מנסים לעשות כרגע, אם תפתחו קצת את המעגל כדי שכולם יוכלו לראות, זה
לקחת את המפה שסרטטנו זה עתה. אני תקווה שזה קצת יותר ברור מהקשקוש שראיתם קודם. ותזכרו את העיקרון. מה שאתם רואים בשחור, אלה הם המוקדים שיש לו לבית המלוכה הצלבני. אזור הכנסייה שאנחנו כבר יודעים שנקרא פונדה, אזור הנמל שאנחנו יודעים שנקרא קטנה, והאזור הזה שהצלבנים קראו לו אור דמר שלצד הים שבמחקר נקרא רובע המלבני. ומחוץ משלושת האזורים המרכזיים הללו אנחנו מזהים, ואני לא מגזימה בתיאור שלי, כמו 3 עלוקות. יושבות להם ונציה, גנואה ופיזה, ולוחצות על הנמל של הכתר הצלבני, וקצת יותר רחוק, 2 הגושים האדומים האלה שאתם רואים, שגם הם לא זכי אינטרסים, ההוספיטלרים והטמפלרים שקמו לשם שמיים, אבל לא נשארו כאלה. שם צריך לומר דבר נוסף, שהעיר העתיקה שאתם עומדים בתוכה כרגע, היא אפס קצה של מה שהייתה העיר הצלבנית הזאת. כי מעבר לחומה שאתם רואים פה, שנבנתה בראשית המאה ה-19, העיר הצלבנית עוד נמשכה מזרחה, ומעבר לחומה הצפונית הזאת שאתם רואים פה, העיר הצלבנית עוד נמשכה צפונה. זאת אומרת שהעיר העתיקה של היום קטנה, העיר הטורקית, ממה שהייתה העיר הצלבנית. מדברים על 40,000 תושבים. אנחנו מדברים על כ-40,000 תושבים, עם מחלוקת עצומה במחקר. היסטוריון בשם גרבויס אומר בימי השיא של העיר הזאת היו בו 60,000 אנשים. ארכיאולוגים באים ואומרים על פי הנתונים שיש לנו פה והממצא אנחנו מעריכים שלא היו יותר מ-20,000, אז בואו נשאר עם 40,000 שנתת, זה כנראה הדבר המקובל. מכל מקום, מה שאנחנו מנסים לעשות כרגע זה לקחת את העיר הזאת הצלבנית של המאות ה-12 וה-13 ולמצוא אותה בתוך הנוף של העיר העתיקה של עכו שאתם רואים היום. קחו בחשבון שהעיר העתיקה הזאת שנפרסה כרגע למרגלותיכם, זו עיר שמה שאתם יכולים לראות בעין נבנה פה במאה ה-18, במאה ה-19, נוספו בו דברים במאות ה-20 והתקלקלו במאות ה-20-21, אבל מה שנראה כרגע לעיניכם זה העיר של המאה ה-18 ואילך. ואנחנו מחפשים את העיר הזאת של המאות ה-12 וה-13. איך אנחנו נזהה את העיר הצלבנית של המאות ה-12 וה-13 בעיר המאוחרת? מה שאנחנו נעשה, אנחנו נזהה בקו הרקיע של עכו שנמצא מולכם כרגע, 4 צריכים שבולטים מכל שאר צריכיה ומגדליה של עכו. נמקם את 4 הצריכים האלה, ובהתאמה אליהם נמקם את הרובעים הצלבנים השונים. אז בואו קודם כל נמקם 4 צריכים מרכזיים שחשובים לנו. ואני הולכת מצפון לדרום. אתם רואים בינינו את המבנה החדש הזה, אני לא מנסה להגיד שום דבר, שאת אמרת, הלא הוא האכסניה של עכו. מעבר לאכסניה אתם רואים איזו עלווה ירוקה מאוד בולטת של עצי פיקוס, רואים מין פיקוסים? ומעבר לפיקוסים האלה אתם רואים מבנה מאוד מבוצר, בקצהו הימני יש מגדל, ובעלי עיניים טובות יבחינו שעל המגדל הזה גם מתנוסס דגל. המבנה הזה שאתם רואים של המבנה המבוצר והמגדל, זוהי המצודה הטורקית המרכזית של העיר עכו. שליטי עכו העות'מאנים ישבו במצודה. המגדל שאתם רואים שם מימין מכונה בורג' אל-חזנה, מגדל האוצרות, באיזו מסורת שם התמינו שליטי עכו העות'מאנים את צוצרותיהם. מבחינתנו במאה ה-17, 18, 19, עד הכיבוש הבריטי. עכשיו, המצודה הזאת שאתם רואים שם מבחינתנו היא צריח מספר 1, בסדר? המצודה. אתם יורדים עם העיניים דרומה, ואתם מגיעים פה למבנה בגב שלי, שכרגע מעבר לעצים שנמצאים בשלכת, אתם רואים את המנהרט שלו, את הצריח שלו, ואתם רואים את כיפתו הירוקה, ממש פה בתוך העצים, רואים? זהו המבנה החשוב ביותר בעכו, הלא הוא מסגד המכונה מסגד אל-ג'זאר. אל-ג'זאר הוא מי שבנה את המסגד הזה. אל-ג'זאר זה לא שם, אל-ג'זאר זה כינוי, פירושו אל-ג'זאר הגוזר או הקצב, הוא גזר עיניים, ניקר ציפורניים, הוריד ידיים, קיצץ רגליים, וזה מה שהקנה לו את התואר המפוקפק אל-ג'זאר, כן, הגזר הקצב. הוא קבור בחצר של המסגד הזה. המסגד הזה שאתם רואים עם הצריח הירקרק שלו, כדאי לדעת עד מלחמת 6 הימים, המסגד החשוב ביותר לערביי ארץ ישראל. לפני מסגדי הר הבית זה היה המסגד החשוב ביותר לערביי ארץ ישראל. מבחינתנו מה שחשוב שהצריח הירוק הזה שאתם רואים, המנהרט שלו, בספירה שלנו צריח מספר 2.
ואז אנחנו יורדים עם העיניים דרומה, מדלגים על כמה צריכים, בתוכם יפים, ומגיעים לצריח בצבע בורדו. רואים צריח בצבע בורדו? יש לו צורה כזאת של משושה. כל מי שמכיר קצת ארכיטקטורה רואה שמדובר בכנסייה. מי שמוריד את העיניים מהצריח ימינה ולמטה רואה גמלון של כנסייה, ועל הגמלון הזה גם מזהה צלב. וזוהי אחת מן הכנסיות בעכו, והיא נקראת כנסיית טרה סנטה. טרה סנטה של עכו, האדמה הקדושה של עכו, כנסייה פרנציסקנית. מבחינתנו כנסיית טרה סנטה, מזהים כולם בספירה שלנו צריח מספר 3. ואז אנחנו הולכים עוד הרבה יותר דרומה, ומזהים צריח שמי שמבקר בעכו העתיקה בדרך כלל מגיע אליו. זהו צריח רבוע, שבחלקו העליון שעון, מגדל שעון, כמו שאתם מכירים ביפו, כמו שמי שמכיר בחיפה ומקומות אחרים. ומגדל השעון הזה הוא חשוב לענייננו, כי הוא נמצא מעל הנמל של עכו. מכל זווית שאתם מסתכלים ומזהים את מגדל השעון, אתם מזהים את נמלה של עכו, מתחתיו נמצא הנמל, וזהו בספירה שלנו צריח מספר 4. בסדר? אני חוזרת בקצרה על 4 הצריחים, בואו נעקוב אחריהם בשטח. צריח מספר 1 הצפוני שבכולם המצודה, צריח מספר 2 הגבוה שבכולם מסגד אל-ג'זר, צריח מספר 3 כנסיית טרה סנטה, וצריח מספר 4 מגדל השעון הוא הנמל של עכו אז והיום. מי בנה את מגדל השעון? ועכשיו לא חשוב כרגע, זה ממש לא חשוב כרגע. עבדול חמיד השני, עכשיו זה פשוט לא קשור לענייננו. אוקיי, אין בעיה, זה פשוט לא חשוב. אנחנו נגיע לדברים האלה כשנגיע להם. מכל מקום, מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לקחת את המפה הזאת של עכו, לסובב את פניה לכיוון צפון, ולנסות ולהבין בעצם מה אנחנו רואים. אנחנו ניצבים כרגע פה, באזור שפעם עמדה הכנסייה. עוד הכנסייה, האזור של הכנסייה והכנסייה עצמה עוד היו מזרחים לנו, אבל אנחנו נמצאים כרגע באזור הזה. כשאנחנו מסתכלים מולכם, בין צריח מספר 1, לבין צריח מספר 2, מערבה, זהו הרובע של ההוספיטלרים. בסדר? הרובע של אותם נזירים ההוספיטלרים, בין צריח מספר 1, זוכרים המצודה, לבין צריח מספר 2, המסגד, מערבה. זה אולמות האבירים. יפה, וזה אולמות האבירים וזה הרובע של ההוספיטלרים. עכשיו אנחנו נעשה דבר כזה. אתם רואים את צריח מספר 2? אתם רואים את צריח מספר 3? בדמיונכם תמתחו בשמיים איזה קו כזה שיחבר בין 2 לבין 3. חיברתם? אני מזכירה לכם 2 המסגד, 3 הכנסייה. את הקו הזה שמתחתם בשמיים בין שני המגדלים, בעוד קצת דמיון תטילו על הקרקע. יופי. מה פחות או יותר קיבלתם? קיבלתם את אותה דרך מלך, את אותו כביש מרכזי, שביל מרכזי, רחוב מרכזי, שהפריד בין גנואה לבין ונציה. בין צריח מספר 2 ובין צריח מספר 3, אתם רואים באמצע העיר, אתם חותכים אותה, ואתם מקבלים את הקו הזה שחותך את העיר. עכשיו, אם בין שני המגדלים האלה 2 ו3, זהו הויה רגי, זהו הרחוב שמחלק את עכו לשני חלקים, מה זה אומר? שמשני המגדלים האלה, מערבה, כל מה שאני רואה שם בלב העיר הסמטאות, זאת שנכנסה אל העיר ראשונה, זאת שקבעה עובדות בשטח, זאת גנואה. ומשני המגדלים האלה, ימינה למרגלותינו, לא עד לפה, אבל למרגלותינו, מה נמצא? נמצאת ונציה, הלוא היא האויבת המושבעת של גנואה. עכשיו, אתם רואים את צריח מספר 3, רק כדי לסבר את האוזן. אתם רואים את הצריח הזה, מתחתיו יש היום חצר מאוד מאוד גדולה. לחצר הזאת בתקופה הצלבנית קראו לא פחות ולא יותר פיאצה סן מרקו. פיאצה סן מרקו, לב רובע ונציה של עכו, איפה נמצא? מתחת לצריח השלישי הזה שאנחנו מכירים ונגיע אליו מאוחר. ואז אני מגיעה, לקפה ב-18. ואז אנחנו ממשיכים עוד קצת דרומה, מגיעים אל המגדל האחרון, ואמרנו שכל פעם שאנחנו מגיעים אל המגדל האחרון, למה אנחנו מגיעים? לנמל, והנמל בעכו, תזכרו, וזו נקודת מפתח, שייך היה תמיד רק לגורם אחד ויחיד, וזהו המלך, והוא מעולם לא ויתר. הוא נתן פטור לכל העולם, אבל הוא מעולם לא ויתר על השליטה בנמל הזה. לסיכום, אם אני מנסה עוד פעם, בואו נראה, מהזווית שאנחנו עומדים כרגע, ניתן בעצם לזהות על מפת עכו הצלבנית 5 רבעים צלבנים. רובע אחד זה רובע הכנסייה, רובע הפונדה, שאנחנו פשוט עומדים עליו, בסדר?
רובע השני שניתן לזהות מן הזווית הזאת, זהו רובע ההוספיטלרים. איפה הוא נמצא? בין צריח 1 לצריח 2 מערבה. רובע שלישי שניתן לזהות מכאן זה רובע גנואה, הפעם בין צריח 2 לצריח 3 מערבה. רובע רביעי שניתן לזהות מהזווית הזאת, ונציה, בין צריח 2 לצריח 3 מזרחה. ורובע חמישי והאחרון שניתן לזהות מפה, רובע הקטנה, רובע הנמל, בזה אי אפשר לראות, והוא נמצא איפה? מתחת למגדל מספר 4. בסדר? מתיישב לכם? אז בואו נאמר עוד משפט אחד. אם החומוס של עכו לא יכביד עליכם, ואחרי הפסקת הצהריים אתם עדיין תהיו רעננים מספיק, מה שאנחנו ננסה לעשות זה להגיע לפינה הזאת, הדרומית-מערבית, ולתת סימנים באותם 3 רבעים צלבנים שלא יכולים לראות מפה. מה אנחנו לא יכולים לראות מהזווית הזאת? מלבני. לא יכולים לראות את המלבנים, מה מסתיר לנו? הרובע של ההוספיטלרים. לא יכולים לראות את הטמפלרים, הוא נמצא בדיוק באלכסון שלנו, אבל הוא מסתר, ולא יכולים לראות את פיזה, כי נמלו של המלך מסתיר לנו את רובע פיזה. אני תקווה שאחרי הפסקת צהריים, אם עוד נהיה בהכרה, נוכל לעמוד פה, בפינה הכי דרומית-מערבית שיש בעכו, ולתת סימנים בשלושת הרובעים הדרומיים-מערביים שאנחנו לא יכולים לראות. התמונה הכללית הזאת מתיישבת משהו? אם היא מתיישבת משהו, מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו פונים אל תוך רובע צלבני אחד, הוא רובע ההוספיטלרים, ומנסים להבין מה זה אומר רובע צלבני מבוצר. בואו ניכנס אל הרובע ההוספיטלרי. ימינה ולמעלה, אתם מזהים את המצודה בספירה שלנו צריח מספר 1. עכשיו קחו את העיניים שמאלה וקצת הלאה מאיתנו, מה אתם רואים? מסגד אל-ג'זאר צריח מספר 2. ואני מזכירה לכם שאמרנו שבין צריח מספר 1 למספר 2 מערבה נמצא הרובע של אותם נזירים הוספיטלרים. הווה אומר, אנחנו כרגע נכנסים אל תוך המתחם הזה שהוא הרובע ההוספיטלרי. אני אצטרך את שלמה עם הוואוצ'ר קדימה, ואז אנחנו נכנסים. מסוף שנות ה-50 של המאה ה-20 ועד ימינו אנו. עדיין נמצאים פה בחפירה. עכשיו תראו, אנחנו נכנסים כרגע לרובע של ההוספיטלרים, אבל לא סתם לרובע של ההוספיטלרים, אלא למה שהייתה המפקדה הראשית של ההוספיטלרים בארץ ישראל במאה ה-13. כשהצלבנים הגיעו לארץ, הן גורמי הממלכה, קרי המלך ואנשיו, הן אנשי הצולה, הן המסדרים הצבאיים, בנו להם מפקדות צבאיות. ורוב המפקדות הצבאיות שנבנו בארץ ישראל נבנו בדגם ארכיטקטוני די זהה, שהצלבנים כינו בשם קסטרום. מה זה קסטרום? אם אנחנו מתרגמים קסטרום לשפתנו, זה משהו כמו מבצר מרובע, העיקרון הוא הריבוע שלו, הסימטריה. עכשיו, העיקרון היה כזה שברוב המקרים הם היו מגיעים לשטח ששולט על סביבתו, לרוב לא נמוך, עולים על השטח הזה, ובנקודה מסוימת בוחרים לייצר לעצמם חצר מרכזית שצורתה מרובעת. הם היו מפלסים את השטח. אם אנחנו באזור אדמתי אז הם יישרו את זה, אם אנחנו באזור סלעי אז הם חצבו את זה, אבל הם יצרו איזושהי חצר בעלת צורה מרובעת. סביב החצר הזאת הם מתכננים לבנות את המבצר, אבל לפני שהם מתחילים בתוכניות המבצר, הם דואגים שבחצר הזאת יופיע אלמנט בתוכנית שבלעדיו הם לא מתחילים לבנות את המבצר עצמו. מה הם תמיד דאגו שיהיה בלב החצר בתוכנית שלהם? צלב? לפני הצלב. מים. מקור מים. או שהם חפרו באר, או שהם חצבו בורות, או שהם יזרימו מעיין פנימה, בדרך כלל בעייתי, כי זה מקום גבוה ואתה לא מזמין, אבל הם לעולם לא יתכננו איזשהו ביצור מסוג קסטרום, מבצר גדול, מפקדה, ללא שיש להם איזושהי תוכנית לגבי מקור המים.
אחרי שהם בחרו את המיקום של החצר ואת מקור המים, הם יוצאים מן החצר הזאת ובונים אולם אורך ענק לכיוון צפון, ומחלקים את האולם הזה לאולמות רוחב. באותו אופן הם בונים אולם ענק לכיוון דרום, נאמר, ומחלקים גם אותו לאולמות רוחב. הם בונים אגף אדיר מזרחה ומחלקים אותו, ובונים אגף אדיר מערבה ומחלקים גם אותו. קיבלנו מבנה פשוט בתכלית, לפיו יש לנו חצר מרכזית, וסביב החצר הזאת 1, 2, 3, 4 אולמות אורך. אבל הצלבנים משקיעים הון עתק בחומה ההיקפית שאתם רואים כאן, שמקיפה את הקסטרום שלהם, ולכן כשהם בונים קסטרות כאלה בארץ הקודש, הם בונים אותם תמיד לפחות לגובה של 2 קומות. אם כבר השקענו כל כך הרבה ביסוד של זה, בואו נקבל עוד קומה, בואו נקבל עוד קומה ועוד חללים. ופה הערה חשובה, קומה צלבנית זה לא מה שאתם מכירים מהבית, זה לא 2.90, זה גם לא 3.20, קומה צלבנית יכולה להיות 5 מטרים, 6 מטרים, 7 מטרים, לעתים אתם תראו 8 מטרים קשתות, מעל זה יבוא מילוי ותבוא קומה שנייה. מה הצלבנים לא אהבו בתוכנית של המפקדות המבוצרות הללו מהסוג קסטרום? הם לא אהבו את הפינות. פינה זו תמיד נקודת תורפה, ולכן כשיש לך פינות, מה שהם עשו כמעט תמיד זה מגדלים במקום הפינות, מגדל שיוצא מן החומה כלפי חוץ, 4 מגדלים בכל אחת מן הפינות, וכדי להרגיש באמת בטוח בתוך המפקדות המבוצרות האלה שלהם, הם הוסיפו עוד אלמנט אחד. אתם מכירים אותו? מאוד פופולרי באירופה, אבל הוא הובא גם למזרח. מה הם עשו? תעלת חפיר אדירה שנחפרה או נחצבה סביב כל הדבר הזה. אם אנחנו באזור חולי או אדמתי אז הם חפרו ובנו קיר תומך, אם אנחנו באזור סלי אז הם חצבו. רוב המפקדות שנבנו בארץ ישראל בתקופה הצלבנית נבנו בצורה הארכיטקטונית שאתם רואים כאן, הלוא היא הקסטרום, ואנחנו עומדים להיכנס אל הקסטרום המרכזי של ההוספיטלרים בארץ ישראל במאה ה-13, המפקדה הראשית שלהם. המבנה הארכיטקטוני נקרא קסטרום, אבל אל תתבלבלו, במקורות הצלבנים המקום הזה נקרא הוספיטלה. למה אני אומרת אל תתבלבלו? כי היום כשאתם שומעים הוספיטל, אתם חושבים על בית חולים, אבל אצל הצלבנים במקורות כשכתוב הוספיטלה, זו המפקדה הראשית של ההוספיטלרים. כמו שאנחנו אחרי הפסקת הצהריים נגיע לעכו למקום שנקרא טמפלום. מה זה טמפלום? מקדש. מקדשים לא היו בעכו, אז מה זה טמפלום? המפקדה המרכזית של הטמפלרים, בסדר? אז אנחנו עומדים להיכנס עכשיו אל הקסטרום של ההוספיטלרים, שכונה על ידיהם הוספיטלה, המפקדה הראשית שלהם בארץ ישראל. בואו ניכנס אל תוך המבנה פנימה. האוויר שאתם נושמים כרגע הייתה חול וחול. הכל פה חפור. ענת, יש לי שאלה, את מזכירה את ההוספיטלרים והטמפלרים. מה ששמענו בירושלים באיזו הרצאה שהיה שוני באופי שלהם. מסדר אחד, ההוספיטלים היו יותר מערכים ואלה יותר לוחמנים. התפקידים שלהם היו שונים. אז לא ציינת פה איזה הבדלים. נכון, כי עוד לא הגענו לעניין. באופן כללי כדאי לדעת שהתפקיד הראשי של ההוספיטלרים בארץ ישראל היה התפקיד הסיעודי. הם בנו אכסניות, הם בנו בתי חולים, הם טיפלו בעולי הרגל. מלבד היותם מיליטנטים וכולי. התפקיד הראשי של הטמפלרים בארץ ישראל היה ללוות את שיירות עולי הרגל, שעה שהם נעים לנצרת, לכפר תבור, לכפר נחום וכולי. ולכן למה הם נקראו טמפלרים? אולי כבר אם שאלתם. בואו תעשו 1,000 אלפי הבדלות בין הטמפלרים הגרמנים שאתם מכירים בשרונה, בווילהלמה, במושבה הגרמנית, לבין הטמפלרים הצלבנים שאנחנו מזכירים עכשיו. הטמפלרים הצלבנים שנגיע אליהם בהמשך היום נקראו טמפלרים מן הטעם הפשוט שהמלך בולדווין השני שהוזכר הבוקר נתן לגוף הזה של האבירים הנזירים מפקדה בארץ ישראל שממנה הם יתפקדו ויוציאו את חיל המלווים. ומה הייתה המפקדה הזאת? מסגד אל-אקצא של היום. כשהצלבנים כבשו את ירושלים הם השתלטו על הר הבית, הם לקחו את המבנה שנקרא מסגד אל-אקצא, הפכו אותו למבנה נוצרי ושינו את שמו וקראו לו טמפלום סולומוניס. טמפלום סולומוניס דהיינו מקדש שלמה,
ולכן מה שאתם מכירים מתחת למסגד אל-אקצא של היום, אורוות שלמה אינן אלא אותם אורוות שבהם החזיקו האבירים הטמפלרים את סוסיהם, ולכן הם נקראו טמפלרים מן הטעם הפיזי הפשוט, שהם ישבו על הטמפלום בתוך טמפלום סולומוניס בתוך מסגד אל-אקצא, ולכן הם נקראו טמפלרים. אצל הטמפלרים הגרמנים זה קשור באידיאולוגיה של מה שיהיה באחרית הימים, זה לגמרי לא קשור. אבל אנחנו עוד לא הגענו לטמפלרים, אנחנו אצל ההוספיטלרים, והתמונה היא כזאת. תסתכלו רגע על האולם שאנחנו נמצאים בו כרגע, אתם מסתכלים על האולם, יש לכם תחושה שאתם בתוך אולם אורך שהאוריינטציה שלו צפון-דרום, נכון? זה צפון, זה דרום, זה אולם אורכי. אבל אם תסתכלו טוב יותר, אתם תבינו שאנחנו נמצאים עכשיו בעצם בתוך אולם אורך ענק, שהאוריינטציה שלו היא בכלל כזאת, מזרח-מערב, כזאת, ואולם האורך יופי, הענק הזה מורכב משימו לב, 1, 2, 3 אולמות שנחפרו כבר בשנות ה-70 של המאה ה-20, אולם מספר 4, אולם מספר 5, אולם מספר 6 שנחפרו בשנות ה-90 וה-2000, אולם מספר 7 שכרגע אין כסף לחפור אותו, אולם מספר 8 שכרגע אין כסף לחקור אותו, אולם מספר 9 שבימים אלה משלימים את חפירתו, ואולם מספר 10. מה שאני מנסה לומר לכם שבתקופה הצלבנית יכולת לנוע בתוך הקשתות האלה, אתם רואים? בתוך אולם אורך ענק כשאלה אולמות המשנה, ומה שאני מנסה לומר לכם שאולם האורך הענק הזה שאתם רואים פה הוא בעצם 1 מיני 4 באותו סדר גודל שהקיפו חצר מרכזית ויצרו את הקסטרום. אנחנו נמצאים בחלק הצפוני, בסדר, של הקסטרום הצלבני, ויש לנו אגף מזרחי ואגף מערבי ואגף דרומי וחצר בתווך, וזהו הקסטרום. כדי לסבר את האוזן, הגודל של המפקדה הזאת, של המפקדה, הגודל שלה זה 100 מטר על 100 מטר. 100 מטר על 100 מטר זה מבנה של 10 דונם. אתם מבינים, המפקדה הזאת של ההוספיטלרים זה מבנה של 10 דונם. עכשיו, שמינית. עכשיו, יש סוסים אבל לא בתוך הקומפלקס הזה. עכשיו, התמונה היא כזאת. המבנה הזה המסיבי שאתם מבינים שהוא מתרומם לעוד קומה נוספת לפחות, ויש גם עוד, תמיד עניין את המחקר. והבינו כשהתחיל המחקר הארכיאולוגי הצלבני שחייבים לחפור את המקום הזה, כי פה כנראה יהיה מוצא. וככה בסוף שנות ה-50, ראשית שנות ה-60, מתחילים לחפור פה, כשהציפייה עצומה. מי שחופר היה גוף שנקרא אז בשם היפה, החברה לשיפור נוף ארצנו. זה מה שהתגלגל והתגלגל, ואתם מכירים היום כרשות הטבע והגנים. הארכיאולוג הראשון שחפר פה היה זאב יבין, והציפייה הייתה אדירה. היו בטוחים שירדו פה מלמטה לתוך המקומות הללו ויוציאו חלקי גולגלות, ויוציאו שלדים, ויוציאו כלי מלחמה, וכל מה שחלמנו לדעת על צלבנים יצא מתוך האולמות האלה. והנה מתחילים לחפור, ויוצאת ככה. אדמה מהודקת, שכמעט כל כולה היא חול ים. אין חרס, אין מטבע, אין שום ממצא קטן. יורדים עוד שכבה, כמות אדימה של חול מהודק, חול ים, אין שום דבר מזהה. יורדים עוד שכבה, עכשיו אני לא מדברת לכם על 60 סנטימטר ו-70, מדברת על 1.5 מטר, על 2 מטר ו10, יורדים, חפירה מסיבית ולא יוצא שום דבר. יורדים עוד שכבה, ממשיך לצאת החול המהודק הזה, וסוף סוף קצת אדמה שנראית בצבע אחר, חום, ובשעה טובה, אחרי כמה מטרים טובים, סוף סוף יוצאים 2-3 חרסים מהמאה ה-12 לפני הספירה. איך זה יכול להיות שאתה חופר חודשים בתוך מבנה שאתה יודע שהוא צלבני, אתה רואה את הקירות, אתה יודע לזהות אותם, אתה רוצה להוציא את החיים הצלבנים ויוצא לך או כמות בלתי נתפסת של חול ים מהודק, ואם כבר יוצאת איזה קרמיקה, משהו מזהה, אז יוצא משהו ארכאי ומאוד לא הגיוני. איך זה יכול להיות? המוסלמים. מישהו במתכוון מילא את האולמות האלה וסתם אותם בחומר, ואת החום שהוא הביא משני מקורות. האחד זה מחוף הים של עכו, מה שמסביר את הכמויות הבלתי סבירות של חול מהודק שנמצא פה בפנים, אבל המקום האחר שממנו הביא חומר, בשולי עכו, בצד המזרחי שלה, נמצא תל, הקרוי תל עכו, התל הקדום של העיר הזאת.
וכשאתה לוקח מן התל הזה חומר ומכניס לתוך העולמות האלה, אתה מכניס קרמיקה קדומה לתוך עיר מאוחרת של ימי הביניים. ואז עולות שתי שאלות. שאלה הראשונה, מי זה? והשאלה השנייה, מהותית הרבה יותר, למה? מה ההיגיון לקחת העולמות הנהדרים האלה, תסתכלו על מה אנחנו מדברים, ולתפוס בהם חומר? כדי להבין מי זה, בואו נעלעל במהירות בדפי ההיסטוריה שלנו. בסוף המאה ה-13, בשנת 1291, כבשו המוסלמים הממלוכים את עכו, וביום שנפלה עכו, נפלה הממלכה הצלבנית בארץ ישראל, ובזאת קם השלטון הצלבני בארץ. את הממלוכים האלה שכבשו את עכו ואת ארץ ישראל עניין רק דבר אחד, שהצלבנים הללו לא יחזרו לארץ ישראל במסע צלב 18 או 19 או 24, יכבשו את ערי החוף והשתמשו בהם כראש גשר כדי לכבוש את הארץ מחדש. ולכן מה עושים הממלוכים? בצורה שיטתית הורסים את ערי החוף הארץ ישראליות, פשוט צורפים אותם והורסים אותם. רק כדי לסבר את האוזן, מעיר שכמו שמעריכים היו בה 40,000 איש במאה ה-13 בתקופה הצלבנית, מקורות ראשית המאה ה-14 מספרים לנו שיש פה תל חורבות, אין פה כלום, ועל התל הזה התיישב איזה כפר דייגים של 300 נפש. העיר לא ירדה מגדולתה, העיר צמחה מגדולתה, היא בעצם הפסיקה להתקיים. לממלוכים לא היה כל אינטרס למלא פה, לסדר פה, פשוט שלא יהיה פה שום דבר. 114 שלטון ממלוכי, לא הם מילאו את העולמות האלה. 115 שלטון ממלוכי, לא הם מילאו את העולמות האלה. 116 ראשית השלטון העות'מאני בארץ ישראל, אתה מצפה שהטורקים יבינו את הפוטנציאל שגלום בעיר הזאת ויבנו אותה מחדש. מה הם עושים? כלום. גם לא במאה ה-17 וגם לא בראשית המאה ה-18. בפעם הראשונה שמישהו מחליט לקחת את תל החורבות הזה ולהחיות אותו מחדש, זהו איזה שייך בדואי שנקרא דאר אל עומר, שמחליט במאה ה-18 לבנות מחדש את העיר עכו, אבל דאר אל עומר עם תקציב מוגבל, ולכן מי שבא אחריו ויורש אותו זהו אחמד אל-ג'זאר, הוא האיש שבונה את העיר מחדש ממש, ומכניס לתוכה את החומר לתוך האולמות האלה ובהרבה מקומות אחרים בעכו. למה אחמד אל-ג'זאר, זה שבנה את החומות האדירות שראיתם, זה שבנה את המסגד שראיתם, זה שהקים את העיר בעצם לתחייה של ממש, מכניס חומר לתוך האולמות האלה? מה ההיגיון? שלא יקרוס לו. שלא יקרוס, למה? למה חשוב לו שלא יקרוס? כי התמונה היא כזאת. קחו בחשבון שהעיר הצלבנית הייתה עיר מאוד גבוהה. היו בה בתים של 4 קומות מתוארים במקורות, בתים של 3 קומות. קומותיים היה עניין די שכיח, כמעט כל העיר הייתה בעלת 2 קומות. אבל כשאחמד אל-ג'זאר מגיע אל העיר הזאת אחרי יותר מ-450 שנה של חורבן, מה הוא רואה מן העיר הצלבנית? ממה שהייתה פעם קומה רביעית, הוא כבר לא רואה דבר, זה לא קיים. ממה שהייתה קומה שלישית, אולי במקרה נותרה איזה אבן. ממה שהייתה קומה שנייה, אולי עומד איזה כותל. ואת כל מה שהוא לא רואה שם בקומות העליונות, איפה זה נמצא? זה נפל אל תוך הקומות התחתונות של העיר הצלבנית. אחמד אל-ג'זאר עושה חישוב פשוט, שיהיה לו יותר קל, במקום לחפור 450 שנה של חורבן ולהוציא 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 את החומר, מה שעוד איכשהו עומד שלם בתוך הכימונות הצלבנים, להכניס לתוכו חומר ולייצב אותו, מה שקרס ואין לו תקנה לשפוך מעליו חומר, וככה ליצור איזשהו מסד יציב ובטוח מעל העיר הצלבנית, ולבנות את העיר הטורקית שלו מעל. מה שאני מנסה לומר לכם שמה שמוצאים בחפירות בעכו זה לא תל ארכיאולוגי קלאסי שאתם רגילים בכל מקום. שכבה הלניסטית, שכבה צרפה, שכבה רומית, שכבה ביזנטית, ערבית קדומה, צלבנית וכן הלאה. מה מוצאים פה בעכו? עיר בשתי קומות. אתה חופר פה למטה, מגרד קצת הלניסטי על הכורכר, ומיד אחרי זה אתה רואה את הבנייה הצלבנית המסיבית מעל הכל, ו6 מטרים מעל, 8 מטרים מעל, במקום מסוים אני אראה לכם 12 מטרים מעל מפעל החיים הצלבני, מופיעה העיר הטורקית שלמעלה. עיר מעל עיר. אחת הסיבות שאונסקו הכיר בעכו כעיר בעלת מורשת עולמית, זה כי כל העיר הזאת עוד קבורה פה, לא לגובה של 0.5 מטר, לגובה של מטרים שלמים. הכל עוד נמצא מתחת, כי הוא בנה את העיר מעלינו. נושא הגבהים הזה לא הובן בראשית המחקר. לא בשנות ה-40, לא בשנות ה-50, לא בשנות ה-60 ואפילו לא בשנות ה-70 של המאה ה-20. ונעשו פה המון טעויות. היום העובדה שכל העיר הזאת מולאה במתכוון למטרים הובנה,
כדי להבין את הנושא הזה של הגבהים, בואו נלך רגע לאולם הסמוך. אני רוצה להראות לכם משהו שיסביר לכם נהדר את ההפרש הזה שבגבהים. קודם כל, האולמות שאתם נמצאים בהם כרגע נפתחו לקהל, לביקור, ונקראו אולמות האבירים כבר בשנות ה-70 של המאה ה-20. כן? אבל מה היה להראות מכל הקומפלקס הענק הזה שאתם רואים כאן בשנות ה-70? מתוך כל 10 האולמות שאתם רואים עכשיו פה, היו חפורים 1, 2, 3, שלושת אלה, אבל לא עמדתם בגובה שאנחנו עומדים עכשיו, אלא עמדתם מעל גובה הראשים שלנו. כי כל מה שהיה פה היה מילוי ועוד לא חפרו אותו, ולכן לשאלה של מי ששואל למה לא מצאו חומר צלבני, כי כל זמן שחפרו במילוי מטר, 2 מטר, 3 מטר, 5 מטר, לא גילו שום דבר צלבני. מתי התחילו לגלות משהו צלבני? עכשיו, בשנות ה-90 ובשנות ה-2000, כשסוף סוף הגיעו לרצפות הצלבניות. אז פה אתם רואים מה עמדתם, אתם רואים את החלון הזה? בזמנו כשנכנסו לכאן בשנות ה-70, 80, 90, היו בטוחים שזה דלת. נכנסתם פה ועמדתם, והייתה לכם תחושה שזה דלת, שאתם במפלס מעלינו. עכשיו, בזמנו, משנות ה-70 ואילך, רצו לתת לאנשים איזושהי תחושה של ימי הביניים. אז מה עשו? לקחו את התקרה שאתם רואים פה מעלינו, ותייחו אותה וסיידו אותה. כי אכן מבנים בימי הביניים היו עם טיח והיו לא פעם עם סיד, ורצו לתת את התחושה. אבל תסתכלו פה מעלינו, אתם רואים איזה קטע מסוים שרואים בטון, אתם רואים איזה ברזל חלוד 2, ואתם רואים שבמתכוון לא שמו שם לא טיח ולא סיד. למה השאירו את הדבר הזה? זה היסוד של הימי. מה גילו? את מה גילו? כי פה בדבר הזה שאתם רואים למעלה מתחבאה אפיזודה היסטורית שלא קשורה לחלוטין לנושא ההדרכה שלנו היום, אבל היא תסביר לנו יוצא מן הכלל את נושא הגבהים, והתמונה היא כזאת. במקום שאנחנו עומדים כרגע הייתה המפקדה הראשית של ההוספיטלרים בארץ ישראל במאה ה-13. בא אחמד אל-ג'זאר במאה ה-18, דחס פה חומר, דחס פה חומר, דחס פה חומר, ומעל כל הקומפלקס הענק הזה של ההוספיטלרים בנה את ארמון השליטה שלו בעכו. ארמונו של השליט אחמד אל-ג'זאר נבנה פה מעלינו. לימים אחמד אל-ג'זאר איננו בחיים, לוקחים הטורקים את המבנה הנהדר של הארמון שלו ומסבים אותו לבית כלא. אחד מבתי הכלא שהיו לטורקים במזרח התיכון. לימים אין שלטון אוסמני במזרח התיכון. למה הופך המבנה הזה? לאותו כלא מנדטורי שאתם מכירים בתקופה הבריטית, שבו היו כלואים אסירי המחתרת ואסירים מרכזיים אחרים. זה פה מעלינו. כשהמבנה שמעלינו היה כלא אנגלי, כלא בריטי, היו לו 4 אגפים, בסדר? לצד מערב, לשם היה האזור של המקלחות, של השירותים, כביסה, חדר הגרדום, מי שמכיר. לכיוון צפון, כל החלק שנמצא פה והלאה מאיתנו, היה האזור של המנהלה של הכלא. לכיוון דרום היה האזור שבו כלאו את האסירים הערבים, ורצה הגורל, ובמקום שאנחנו עומדים עכשיו, פה מעלינו, אתם רואים את הקו הזה, נמצא האגף היהודי של כלא עכו הבריטי, ממש מעל הראשים שלנו. ומעל חתיכת הבטון עם הברזל החלוד נמצא תא מספר 28 באגף היהודי של כלא עכו הבריטי, ומהתא הזה 28 נעשה ניסיון בריחה. ברחו זו מילה גדולה מדי, נעשה ניסיון בריחה. עכשיו ניסיון הבריחה הזה מתועד. מדובר על ניסיון שנעשה ב-1947 עוד לפני הבריחה הגדולה מכלא עכו של אצ"ל, שהיא נתחה. ויש עיתונאי בשם יאן גיטלין שראיין אסירים שישבו בתא ותיאר את ניסיון הבריחה. הם מספרים שהם יושבים למעלה מ-20 אסירים בתא אחד, יש להם איזה עמוד יצוק בטון בחדר. הם לוקחים מים, הם שופכים על העמוד הזה, אל תשאלו אותי איך, חומר נהיה רך, הם מקלפים אותו, מורידים, נפטרים ממנו במסדר הבוקר. אתם מכירים סיפורי בריחה של אסירים. אבל יום בהיר אחד קורה להם משהו, ואת מה שקורה להם אני קוראת לכם מתוך הספרון הזה של אותו עיתונאי בשם יאן גיטלין, שעל פי עדויות תיאר מה סיפרו לו על הבריחה, והוא כותב כך: עתה פתחו שוב בקריאה כאילו לא חלה הפסקה במלאכתם. אולם לילה אחד נוכחו לדעת כי המים שהם יוצקים פנימה על האבנים נעלמו מן העין. הם המשיכו במלאכתם במשנה מרץ, ועד מהרה התרגש אליהם הלילה הגדול ביותר מאז החלו לחפור, כשסילקו כמה אבנים ולפתע חשו במשב רוח רעננה על פניהם. אותו זמן הייתה המנהרה עמוקה למדי,
הם השתמשו בסולמות שהותקנו מבגדים ישנים באורך של חבל. האמת ניתנת להיאמר, שימו לב על המשפט הזה, שהם היו האנשים הראשונים מאז ימי הצלבנים שהגיעו לעמקי המצודה. עתה תכננו לכרות דרך שתוליך אותם החוצה, אבל לתוכניתם זו לא זכו לממש, כי לפתע הועברו לכלא ירושלים. תדמיינו לכם את הסיטואציה. איך שהספר נראה זה מאותם ימים. כן, בערך. הם חפרו, קשה כבר להשיג את המהדורה הזאת. חפרו, והיו בטוחים שהם רגל אחד בחוץ, ואז הם מקבלים העברה לכלא ירושלים. הסיפור לא נגמר, אבל אני לא רוצה להיכנס אליו. למה אני מביאה את הסיפור הזה, שאין לו שום קשר לענייננו הצלבנים היום? כי כשאדם יושב בכלא, והוא כלוא בתאו, והוא חופר מתחת לתא, והוא עבר את הגדר והשומר לא תפס אותו, אז הוא אדם חופשי כנראה לכמה ימים. בואו נחשוב מה קרה לאסירים האלה בכלא עכו. חפרו, עברו את הרצפה הטורקית. אבל אחרי שהם עברו את הרצפה הטורקית, חיכתה להם התקרה הצלבנית. הם עברו את התקרה הצלבנית, ואז מה הם מספרים? שהמים נעלמים להם מן העין. לאן נעלמו להם המים? היה פה חול וחול, המים חלחלו, אבל הם אמרו עוד דבר, שהם פתאום חשו במשב רוח רעננה על פניהם. איך יכולה להגיע רוח? המבנים הצלבנים האלה היו כל כך מסיביים, כל כך גדולים, היית חייב להחדיר אור למבנה, הרגשת מאוד אפלולי. ולכן הצלבנים, כשהם בנו את המבנים האלה, תמיד יצרו, תסתכלו שם למעלה, מין חלונות קטנים כאלה, תמיד כדי שקצת אור ייכנס לתוך המבנה. המילוי של אחמד אל-ג'זאר כבר ישב פה איזה 200 שנה, בטח שקע משהו, ונוצר להם פה איזה שרבולון רוח כזה. מזלם שהעבירו אותם לכלא ירושלים, כי הם היו חופרים. אתם רואים את הפתח הזה שהתגלה פה, שאנחנו יודעים שזה פתח, זה התגלה ב-1996. ודרך אגב, כשחפרו את זה לא הבינו שזה פתח והרסו את זה, אחר כך בנו את זה מחדש. זאת אומרת, הם היו מוצאים את עצמם בתוך המילוי. כדי להבין את העוצמה של המפקדה הזאת, אנחנו צריכים לעמוד בחצר. אם נעמוד בחצר, ותראו סדרת האולמות מצפון, סדרת האולמות מדרום, סדרת האולמות ממזרח, סדרת האולמות ממערב, אנחנו נבין מה זה מפקדה צלבנית אדירה, ולכן הכוונה שלנו מעל 100 שנה, זה מבנה בשלבים, כן. עכשיו, לפני שאנחנו יוצאים לחצר, זאת המגמה הכללית שלנו, אני רוצה לרגע אחד לעצור פה באגף המזרחי. כל מה שעשינו עד עכשיו אנחנו באגף הצפוני, נכון? פה נמצא האגף המזרחי. אני רוצה לרגע אחד לעצור באגף המזרחי, רק עוד שנייה אחת, ואני כבר פונה אליך, באגף המזרחי, כי פה באגף המזרחי קרתה איזו תקלה, לא אוהבים לדבר עליה, לא מרבים לדבר עליה, אבל נראה לי שאם נסביר מהי התקלה שקרתה פה בחפירה, תבינו כמה מורכבת החפירה של עכו הצלבנית. מה רצית? רציתי לשאול אותך לגבי הצוערים של ימיה. כן. אמרתי, המבנים הצלבנים במאה ה-12, וזה מה שאתה בנייה, במאה ה-13, בנו בסגנון רומנסקי, שזה סגנון מאוד מאוד כבד. כשאדם נכנס לתוך המבנה הזה, הוא לא ראה דבר, המבנים היו אפלוליים לחלוטין. הדרך היחידה להחדיר אור לתוך המבנים האלה הייתה לפתוח. הם לא ברבו לקרוא חלונות גדולים כי הם פחדו, אז הם פתחו כל מיני אשנבים להחדרת האור לתוך המבנה. וזה חלק מהאשנבים האלה שהחדירו אור. בואו ניגש לאגף המזרחי של המפקדה, אנחנו עוד לא יודעים עם כל החפירות של 50 שנה, אבל יש הערכה מאות אבירים, וזה אומר אלפי אנשים. על כל אביר צלבני, אתם עושים חשבון, לא, בין 8 ל10 סרז'נטים. דרך אגב, כשאתם מדברים על אבירים צלבנים, אל תחשבו על פעם במונח של חייל חי"ר מודרני. אם אתם רוצים לחשוב על אביר באיזשהו מונח מודרני, תחשבו על טנק. זה פרש כבד, כמו שטנק לא יתחל לתפקד, לא מידה וזה שום דבר בלי כמה אנשים, ככה גם אביר צלבני לא יכול לתפקד בלי כמה. זאת אומרת שאם יושבת פה יחידה של 55 אבירים הוספיטלריים, אתם עושים כפולות של 10, אתם מבינים שיש פה אוכלוסייה מאוד גדולה. בואו נראה שרגע לאגף המזרחי ונראה משנות ה-70 של המאה ה-20 ועד ראשית שנות ה-2000, כל מה שהיה חפור בדבר הזה שנקרא אולמות האבירים, ושנים על שנים מתארים באולמות האבירים בעכו. זה מוכר לכל מי שגדל באזור. היו שני דברים. מתוך 10 האולמות שראינו לפני רגע, היו רק 3 שהראיתי לכם, וגם הם לא היו חפירים לגובה שחפור היום, אלא 2.5 מטרים מעלינו. והיה עוד אולם אחד שנחפר כבר בהתחלה, מאוד מרשים, מאוד גדול, עם עמודים מאוד מאוד מסיביים, והוא נמצא שם בחלק הדרומי. נקרא לו לענייננו אולם העמודים. עכשיו, בשנות ה-80 נכנס אדם לעכו,
תייר, שילם $2.5 כרטיס, ורצו להראות לו על אותו מסלול גם את 3 האולמות שנחשפו פה בצפון, וגם את אולם העמודים המרשים שנחשף שם בדרום. איך יראו לו את זה על אותו מסלול? אני מזכירה לכם שכל מה שאתם נושמים עכשיו היה חול וחול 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 וחול. חפרו מנהרה מלאכותית שהלכה מהאזור שהיינו בו לפני רגע, דרומה פה בתוך המילוי הזה שמולא על ידי אחמד אל-ג'זאר עד לאולם העמודים. ואנשים הלכו במסלול הזה עד סוף שנות ה-80 של המאה ה-20, ופתאום התברר שהמילוי לא כל כך יציב. ופה הולכת קבוצה וצונח למישהו על הראש, ושם הולך מישהו וצונח. סוף שנות ה-80, אם אתם זוכרים, הייתה בעלה מאוד גדולה בארץ, הייתה איזו תביעה ביטוחית, תביעת ענק, ומאז הבינו שצריך להיזהר מהעניינים הבטיחותיים האלה, וסגרו את המסלול הזה, והתחושה הייתה שכנראה שבמבנה המקורי שמעלינו, הצלבני, בתקרה יש איזשהו סדק. בגלל הסדק הזה המבנה לא יציב. המבנה לא יציב, זה מקרין על המילוי. אם יגיעו לתקרה, ימצאו את הסדק, יאחו אותו, המבנה שוב יהיה יציב, הרי שהבעיה תיפטר. ואז אמרו, איך מגיעים לתקרה הצלבנית? אתם מבינים שהכל פה מלא. אז מה החליטו לעשות? להיכנס במקום פה, שזה סיפור, להיכנס לכלא עכו, ולרדת מכלא עכו אל התקרה הצלבנית, להגיע אליה מלמעלה. נכנסו לכלא עכו מעלינו בכמה נקודות, ירדו לכיוון התקרה הצלבנית, ואז מה התברר? שהטיפוס הזה, אחמד אל-ג'זאר, מעל הקומה הצלבנית, מעל התקרה, עוד מילא 2.5 מטר מילוי. הסירו את המילוי הג'זארי הזה בכמה מקומות, הגיעו סוף סוף לתקרה הצלבנית מלמעלה, ואז התברר שלא מדובר באיזה סדק שיודעים לתת לו פתרון הנדסי, כל התקרה כולה מערכת של סדקים, הכל בעייתי. ואז שינו את כל הקונספציה, אני לא מבינה בזה כלום, אבל העמידו מעל כל השטח העצום הזה פה של כלא עכו מעלינו איזו מכונה אדירה כזאת, מיקרופייל, שיוצקת קלונסאות. אתם רואים את העמודים האלה שנשארו פה, זה עדיין שריד לקלונסאות האלה, יצקו קלונס ועוד קלונס ועוד קלונס, חוררו את כל הדבר הזה, חיברו את הקלונסאות האלה, האחת לשנייה לשלישית, אתם רואים ביניהן, זה ייצב את התקרה שנמצאת פה מעלינו, וברגע שהתקרה הזאת יוצבה, הכניסו לפה ב-1992-1993 מאות מובטלים, שעשו מה שעשו פעם העבדים של אחמד אל-ג'זאר, רק להפוך, הוציאו את כל המילוי הזה. התחילו להוציא ולהוציא ולהוציא את כל המילוי שהוכנס כאן במאה ה-18. עוד הם עובדים, 1992, ומנהל את העבודה אדם שנקרא אבנר גלעד, הוא לא ארכיאולוג בהכשרה שלו, הוא איש טכני, אבל הוא חפר כאן משנות ה-70 והוא מכיר כל אבן, כל פינה. הוא עומד ליד האומנה הזאת שאתם רואים פה עם הצוות שלו, זה יישמע לכם כמו סיפור אבל זה אמיתי, והוא אומר להם, תשמעו, האומנה לא נראית טוב, היא התנפחה, זה נראה לי מסוכן, בואו נצא החוצה. הם יוצאים החוצה, בתוך דקות, כל האומנה הזאת מתפוררת, צונחת, כל השדה, אתם רואים את כל מה שהחזיקה מעליה, כל הדבר הזה קרס מיד. באותו רגע שזה קרס, זה יקרין פה על האומנה השנייה, ועל השלישית ועל הרביעית. כל הדבר הזה פה פשוט קרס, ואז הם נכנסו באומץ רב, וחבקו את שאר העמודים שעוד חיים, את שאר האומנות במתכת, בבטון, ולא הייתה ברירה. לקחו פה, אתם רואים את התקרה המקורית עם האבנים הקטנות? עמדו עם, בנו קונסטרוקציה של עץ שחיכתה בדיוק את התקרה המקורית, העמידו את הקונסטרוקציה הזאת פה, וכל מה שאתם רואים במין שפריץ הבהב מעל הראשים שלכם, פשוט יצקו בבטון. כל הפטריה שאתם רואים מעל הראש שלנו עכשיו, זה פשוט טעות בחפירה, שגרמה לכך שכל התקרה של המבנה הצלבני קרס באופן כזה שלא ניתן היה להרים אותו, ופשוט יצקו את הכל בבטון. עכשיו, למה אני מספרת לכם את זה? לא כדי לבוא ולהגיד ככה לא חופרים וככה לא עובדים, אלא כדי להבין את הדבר הפשוט. שברגע שבא אחמד אל-ג'זאר, ודחס פה חומר, ודחס פה חומר, ודחס פה חומר, וייצב את הכל כדי לבנות מעל, אם אתה מתחיל להוציא את כל מה שהוא דחס, ואתה לא מייצב למעלה כמו שצריך, אז העסק קורס. עכשיו, פה אתם מתחת למוזיאון, אז קרס אגף מהמוזיאון. אבל כשאתם חופרים מתחת לעיר גנואה, אתם יודעים איפה זה? זה בתוך הסמטאות של העיר העתיקה. אז אם אתה חופר מתחת לגנואה ולא מייצב כמו שצריך, אז נופל האיש גם עם הסלון וגם עם הטלוויזיה וגם עם חדר השינה. ומכאן המורכבות של עכו. תבינו שבכל מקום שאתם מסתובבים היום בעיר עכו העתיקה,
מתחתיכם נושמים צלבנים. יש עוד שרידים של חיים צלבנים. אבל הם לא חפרו קודם אבל שם? להגיע אליהם זוהי הבעיה, כי העיר חיה ונושמת ואתה חייב לתמוך אותה, ולתמוך את מערכת הביוב, ולתמוך את הצנרת, ולתמוך את הכל, ורק אז לרדת. אז איך לא התמוטט שם קודם? איך לא התמוטט קודם? מכיוון ששם הכמרונות היו כאלה שהם החזיקו את עצמם. יותר צרים אולי. ופה זה היה, הכמרונות שם החזיקו את עצמם. אל-ג'זאר דרך אגב, כשהוא נכנס, בחלק מהמקומות המבנה עדיין עמד. אז מה, אם הוא ראה שהקיר קצת צר, אז הוא בנה איזושהי תוספת, והחזיק את זה חזק. אבל מקומות שבהם זה קרס לגמרי, והוא בנה מעל, היו עוד יותר מורכבים. מכל מקום זאת הבעיה, תבינו שבכל מקום היום בעכו, מבחינת המחקר יש פה 200-300 שנות חפירה. אבל להגיע לשנים האלה זו בעיה, כי צריך את כל העיר לתלות באוויר. בואו נצא לחצר, ואז תראו את כל הקומפלקס הזה של המפקדה. בבנייה? לא, זה כבר סיימו. תהיה הפסקת קפה או תה? לא, תהיה הפסקת צהריים. 45 דקות צהריים. מה 45 דקות צהריים? אתה ב-12:15, באחד או כמה? באמת? תקבל שום קפה. קבלתי לנו מסעדה. הנה. לא אכלתי דגים, ששום אכלתי לנו מסעדה. מה אכלת? לא, דגים. שנה שעברה, אתה מכיר את הברכות של הגיניסים? אולי זה... טוב, קודם כל בואו ככה כדי לקבל איזשהו מושג. אתם רואים את שלט יציאה? נמחץ? זה אולם מספר 6 מתוך 10 האולמות הצפוניים. החלון הזה הפתוח שאתם רואים זה אולם מספר 7 שאמרתי לכם שאין כסף כרגע לחפור אותו. מאחורי הדגלים נמצא אולם מספר 8, אין כרגע כסף לחפור אותו. הפתח שאתם רואים פה זה אולם 9, ועוד מערבה מעבר לתמרון הזה נמצא אולם מספר 10. אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? מול 10 האולמות האלה אתם רואים את המבנה הדרומי, רואים את המסיבי. אני רוצה להראות שני דברים להראות לכם. פה יש אולמות, ובמזרח, כמו שראיתם, יש אולמות, ובמערב. העניין הוא כרגע שאת כל הפן המערבי, מה שבגב שלי כרגע, אין כסף לגעת. אתה אומר, אין כסף לגעת. כל זה היה מלא. כל אוויר שאתם נושמים בשעתיים האחרונות היה מלא. את רצית מסעית עם מילוי בארץ? אם היית מגיעה לעכו, איפה יוצרים הר במקום זה? אם היית מגיעה לעכו בשנת 1992, בשנת 1993, אלה היו השנים המסיביות שהוציאו פה בלי זה, היית רק רואה דבר אחד. משאיות פה נכנסות ברוורס, וכל הזמן במין משפך חביות פרימיטיבי כזה, מתמלאות במילוי. כל מקום שהיית צריכה מילוי בארץ קיבלת. כל זמן שזה היה בגובה של 12 מטר, 11, 10, 9 וכו', כשזה הגיע לגובה של חצי מטר, אז התחילה חפירה ארכיאולוגית. כי רק בגובה הזה התחילו הממצאים, ולאחרונה נכתבו 2 עבודות דוקטורט על הקרמיקה הצלבנית, אבל זה התברר רק עכשיו, בשנות ה-2000, לא לפני, כי כל מה שהיה פה במילוי לא היה רלוונטי. זה מקורי? עכשיו, זה כבר לא מקורי, אבל היה פה משהו מקורי. עכשיו תראו, שאלו אותי לגבי הקרשים האלה שאתם רואים. עד לפני פחות משנה נהגו קבוצות לעמוד פה, ובגלל שחם אז הם נכנסו לפה, כי פה מקורי, עכשיו לא חם, אתם לא מרגישים. ועמדו פה, ותוך כדי שמדברים ומסבירים, התחיל ליפול מילוי על האנשים. כי כל מה שאתם רואים פה שלא נחפר, יש פה מילוי לגובה של 9.5 מטר. אמרו, פה, לא צריכים תביעות וכולי, אז סגרו את זה. בכל מקום שאתם מסתובבים, מילוי. איפה המים שלהם פה? עכשיו אני רוצה לראות לכם שעה, לאט. אני רוצה לראות לכם תמונה, שכל מי שמכיר קצת היסטוריה עכשווית משהו, זה אמור להראות לו לאט. מה אתם רואים פה? זה חסר בצוהר. יפה. מה שאתם רואים פה זה אנשים שהם מסתובבים במעגל על איזושהי חצר. החצר הזאת היא עם בטון, אתם רואים הם מסתובבים במעגל. מה שאתם רואים זוהי החצר ההיסטורית של כלא עכו הבריטי, בדיוק.
ומה שאתם רואים פה זה את האנשים שמהלכים בחצר. אתם מכירים את זה בבתי הכלא, כשאתה לא... כשאתם לא כלואים בצינוק ולא בענישה מיוחדת, מותר לכם לעשות את מה שקרוי הסיבוב היומי, כן? לצאת ולהלך בחצר. שאלה שלי מאוד פשוטה, החצר היפה הזאת איפה היא? איפה שראינו את הפיר שראינו מלמעלה. החצר הנהדרת הזאת למה לא מעלינו? היא כבר לא קיימת. אתם רואים את השמיים החלחלים האלה. הכל קרס. אתם לוקחים עכשיו את המקום שבו עומדת הקבוצה שם למעלה, עם המעקה האפור, ומותחים קו פה מעל הראשים שלכם, עד מעל הקשתות האדירות האלה, רואים את המרזב פה. בדמיונכם פה אתם תוקפים עכשיו 40,000 קוב אדמה, מילוי, זה מה שהפוצה פה. דרך אגב, כשנסעו המסעיות, שאלת אותי, זה לא אומר לי הרבה, אבל רק להבין, זה נהיה 100,000 קוב. זה היה כל כך דחוס שיצא ויצא ויצא ויצא. ועם עוד קצת דמיון, אחרי שדחפתם פה את כל החול והאדמה הזאת, אתם יוצקים פה מעלינו את רצפת בטון, ואתם מקבלים את מה שהיה כלא עכו הבריטי, לא לפני 150 שנה, גם לא לפני 120 שנה, עד שנת 1992. אם במקרה הייתם נרשמים למכון אבשלום ב-1990 והייתם עושים את קמפוס גליל מערבי ב-91, הרי שהייתם נכנסים שם לפתח ההוא של הכלא ומהלכים פה על החצר ההיסטורית הזאת של כלא עכו, מה שעשו כיתות במכון אבשלום ב-1990. ב-1992 מתקבלת החלטה בעיר הזאת, של העיר במרכאות יש שתי היסטוריות. היסטוריה של מעלה, שזה הסיפור של מלחמת העצמאות והכלא, והיסטוריה של מטה שהיא כנראה לא פחות חשובה, והיא הסיפור הצלבני. ואז מה החליטו לעשות ב-92? לא נגעו פה בתאים של האסירים היהודים, אתם לא רואים אותם, אבל עדיין מוזיאון פעיל, זה נמצא על מאיתנו. לא נגעו פה, אתם רואים איך שהקבוצה עומדת באחריה, זה כל האזרח של המנהלה. התאים, אתה רואה את המעקה האפור? לך עוד בערך 50 מטר מזרחה, שם נמצאים התאים. קודם עמדנו מתחתם, בדיוק. ולא נגעו פה מעלינו באגף של המקלחות והשירותים, ופה מי שילך לאמצע החצר יראה עדיין עומד וחי האגף הערבי של האסירים הערבים. השאירו את כל התאים ואת כל המתקנים על מקומם, אבל סימנו את החצר, את רוב החצר, וירדו 12 מטרים בחפירה. אמרתי לכם, מי שהגיע לעכו ב-92 או ב-93 ראה רק דבר אחד, חופרים, חומר יוצא ויוצא ויוצא. ואחרי שנתיים של חפירה. מה? חצר הכלא הבריטי בעצם יותר רחב מהחפירה, נכון. וחפרו, ואחרי שנתיים של חפירה התברר מה? שמתחת לחצר ההיסטורית של כלא עכו לא עומדת איזו כנסייה צלבנית, חלומו של כל ארכיאולוג שעוסק בימי הביניים, או איזה ארמון צלבני, אלא מה נמצא? חצר היסטורית לא פחות, מכיוון שהחצר הזאת שאתם רואים פה היא בעצם החצר המרכזית של ההוספיטל, של המפקדה הראשית של ההוספיטלרים בארץ ישראל. ברגע שנחשפה החצר הזאת מצאו פה שני דברים, אחד לא הפתיע את אף אחד, השני היה בבחינת הפתעה. מה שלא הפתיע את אף אחד, תסתכלו קדימה, אתם רואים גדר אפורה כזאת ברזלית? היא סוגרת על באר צלבנית נהדרת, מי שירצה לגשת לשם יראה שהוא יכול לרדת במדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, עד עצם היום הזה אתה יורד בבאר ויש לך מי תהום. עד היום זה מגיע למי תהום, אמנם היום זה מליח ואז זה היה מתוק, אבל עד היום זה לא הפתיע אף אחד, כי כל מי שמכיר מבנה צלבני יודע שבמרכז החצר באיזשהו מקום הוא צריך למצוא מקור מים. מה כן הפתיע? שכשניקו פה את החזיתות, ניקו את החזית הזאת, החזית המערבית, ניקו את החזית הדרומית, ניקו גם את החזית המזרחית שאתם רואים מולנו, זה המבנה שיצאנו ממנו, ומה התגלה? שבאיזשהו שלב מישהו בנה פה גרם מדרגות אדיר שהתחבר לחזית המזרחית. עכשיו, כשהסתכלו על גרם המדרגות האלה, אני לא לוקחת אתכם לשם, אבל אם היינו עומדים עליהם, הייתם אומרים שזה גרם מאוד רחב, 8 אנשים יכולים לעמוד אחד ליד השני, זה לא מפריע לאף אחד, ותסתכלו על הגובה של המדרגה, סטנדרטי, שטוח ונמוך ממדרגה סטנדרטית, ולכן הערכה הייתה שהמדרגות האלה שתפסו במקום כל כך מרכזי בחצר והן מונומנטליות, לא בנו אותם כדי לתלות כביסה על הגג.
אם בנו מדרגות כאלה, כנראה שפה למעלה, במקום שאליו הוליכו המדרגות, כבר לא נמצא היום, היה משהו מרכזי שלשמו השקיעו בגרם מדרגות כזה. ואז התחיל חיטוט במקורות הצלבנים לחפש בהקשר למדרגות של ההוספיטלרים איזשהו מבנה מאוד מסיבי. מאחר והייתי חלק מהחיטוט הזה, אני יכולה לומר לכם, לא מצאנו דבר וחצי דבר. יש תיאורים למי הם שילמו, כמה הם לא כותבים מה הם בונים, לא נמצא דבר. ואז אמרו, בואו נתקוף את הבעיה מכיוון אחר. אנחנו יודעים שיש פה גרם מדרגות שהוליך למשהו מרכזי, זה לא קיים היום. אולי תיאורים מאוחרים של נושאים שהגיעו לעכו אחרי התקופה הצלבנית, עוד זכו לראות את המדרגות ואת מה לאן הם הוליכו, והמסורת סיפרה שפה עמד הדבר הזה והזה והזה שאליו הוליכו המדרגות. מה הבעיה? רוב התיאורים הטובים של ארץ ישראל, של תיירים שנותנים מידות שאפשר לסמוך עליהם, גירן, רובינסון, שהמחקר נתלה עליהם, ממתי הם? תיאורים הטובים של תיירים חוקריים, מאה ה-19. אני אגיד לך למי צריכים לפנות, ליוספוס פלביוס. תור הזהב זה המאה ה-19. מה הבעיה עם המדרגות האלה במאה ה-19? זה אחרי ימיו של אחמד אל-ג'זאר שהיה פה במאה ה-18, והוא כיסה את הכל. ולכן המדרגות, אנחנו לא יכולים למצוא אותם, הם אינם. ולכן בלית ברירה אנחנו פונים לתיאורים של המאה ה-17, לפני הכיסוי של המדרגות. זה לא תיאורים כל כך מדויקים, זה עוד לא מחקר של ממש, זה מאה ה-17, אבל אני רוצה לקרוא לכם תיאור שהוא מן המאה ה-17, של נוסע ממוצא איטלקי שהגיע לעכו. זה ידוע במחקר כבר כמה שנים, אבל זה לא פורסם עדיין, ופה נאמר, אותו נוסע אומר דבר כזה. ליד כנסיית יוחנן הקדוש נמצא ארמון ראש מסדר אבירי מלטה, ויש בו אולמות גדולים ומפוארים, ומדרגותיו עדיין שלמות. אף אחד לא חתם לי שהמדרגות שמופיעות בעכו בטקסט הזה של המאה ה-17, זה באמת המדרגות שאני רואה פה. אבל נחשפו מדרגות, אז אני אבדוק מה כתוב בטקסט. כתוב כאן, ליד כנסיית יוחנן הקדוש. מה זה אומר לי? אי אפשר לחשוב ככה. בעכו הצלבנית היו למעלה מ-40 כנסיות. כל גורם שהגיע לעכו הביא את הפטרון מהבית ובנה לו כנסייה. גנואה הייתה הראשונה להיכנס אל העיר ב-1104. הפטרון של הג'נובזים זה סן לורנצו, צמחה פה כנסיית סן לורנצו. הוונציאנים נכנסו לעכו, מי הוא הפטרון של הוונציאנים? סן פטרוס. סן מרקו, זה פטרוס, זה הפיזנים, צמחה לכנסיית ונציה. הפטרון של ההוספיטלרים, רבותיי, היה יוחנן הקדוש, יוחנן המטביל. ולכן אם נוסע אומר לי, אני נמצא ליד כנסיית יוחנן הקדוש, מה הוא אומר לי בעממית? אני נמצא ברובע של ההוספיטלרים, וזה כבר טוב לי. ואז הוא אומר לי, פה נמצא ארמון ראש מסדר אבירי מלטה. מי הם אבירי מלטה? הם באו מוולטה, באי בים התיכון, מול איטליה. ומי הם? הטמפלרים? לא, ההוספיטלרים. ההוספיטלרים האלה, רבותיי, בסוף המאה ה-13, בשנת 1291, היו בשיא כוחם. הייתה להם יכולת פוליטית, יכולת צבאית, עושר, השפעה. לא לוקחים את כל העושר הזה וזורקים אותו לים כי נפלה הממלכה הצלבנית. מה עושים ההוספיטלרים? לוקחים את ראש המסדר אחרי שנפלה הממלכה, לוקחים את הארכיון כי הם בטוחים שהם יחזרו, שם כתוב כל מה שיש להם, לוקחים את הכסף ועוברים לאי קטן בים התיכון, הוא האי? מלטה. לא, קפריסין. מלטה יוק. כולם ברחו לקפריסין כי זהו האי שכבש ריצ'רד לב הארי והוא בידיים נוצריות וזה קרוב לארץ. אבל כל הכוחות שגלו מארץ ישראל הגיעו לקפריסין, זה היה אי קטן, ההוספיטלרים לא אהבו את התחושה הזאת, ואחרי 8 שנים הם ארזו את עצמם, לקחו את ראש המסדר, לקחו את הכסף, לקחו את הארכיון, ועברו לאי אחר בים התיכון, הוא האי? רודוס. תגידי לי, את עושה לנו סיור... ברודוס, רבותיי, הם יושבים לא 8 שנים כמו בקפריסין, אלא שימו לב מה אני אומרת עכשיו, 200 שנה. כבר אין צלבנים, כבר אין ימי הביניים, אבל האבירים ההוספיטלרים האלה יושבים באי ברודוס והם משחקים בנדמה לי בלהיות אבירים. אנחנו במאה ה-16, הטורקים בשטח, הסולטן סולימאן המפואר לא אוהב את היסוד הנוצרי הזה, מה הוא עושה? הוא כובש מהם את העיר רודוס. בפעם השלישית הם לוקחים את כל מה שיש להם ועוברים לאי קטן יותר, רחוק יותר בים התיכון, פעם זה יצליח לכם, מלטה. תבינו
את אמרת שהיו יכולים לקרוא את הארכיון. אפילו בטוטו אני יותר טוב. הארכיון עד היום במאי. אז בארכיון הזה אין ממצאים על המבנים האלה? אין תרשימים של המבנים? עד היום עובדים על הארכיון הזה, שנייה. עובדים על הארכיון. יש שם עשרות אלפי תעודות, לא קראו עדיין את כולן, ועם כל מה שעובדים מוצאים אין סוף אינפורמציה, אבל לא לגבי הבנייה. רק מהכותרת האלה פתאום עושות פה. אמרת, התאים של הזה, אנחנו רואים אותם, את התאים של הבית סוהר? עכשיו תראו, מי שחיסל את לא, אמרתי זה 50 מטר. זה בפנים. מי שחיסל את ההוספיטלרים, צריך להבין, היה נפוליאון בסוף המאה ה-18. עד אז מדובר בכוח ששולט היער במלטה. ולכן אם במאה ה-17 מגיע נוסע, והוא אומר לי, אני רואה את הארמון של ראש מסדר אבירי מלטה, מה הוא אומר לי? איך קראו להוספיטלרים במאה ה-17? קראו להם מלטזים, אבירי מלטה. ולכן הוא אומר, אני רואה את הארמון של ראש המסדר ההוספיטלרי. עכשיו, כמה שנים מאוחר יותר הגיע נוסע צרפתי, אני לא אעלה אתכם, ואז מגיע עוד נוסע ועוד נוסע, ואז מגיע לעכו נוסע הולנדי בשנת 1680. הוא כותב מה הוא רואה בעיר, ובין היתר משאיר לנו ציור, ואני רוצה להראות לכם את הציור שמשאיר נוסע הולנדי, קוראים לו קורנליוס דה בראון, ב-1680, מאה 17. מה אתם רואים? את המדרגות האלה. קודם כל אני מנסה לומר לכם שהעיר הזאת הייתה העיר הרוסה. מי שמסתכל על המבנה הזה ויודע לקרוא קצת ארכיטקטורה, זה שריד של מבנה גותי אדיר שהוא הרוס לחלוטין. זה שריד של מבנה רומנסקי עצום, הוא העיר. העיר הרוסה לחלוטין. אבל בחלק התחתון של התמונה, מה אתם רואים? אתם רואים גרם מדרגות על קשתות, תסתכלו טוב, נשען על קשת שלמה אחת, קשת חצויה וקשת חצויה, קשת שלמה, קשת חצויה וקשת חצויה. ברגע 1680, ברגע שנחשפו המדרגות האלה, נזכרו כולם בציור הזה, הכרנו אותו, אבל אנחנו לא ידענו מה לעשות איתו. וסוף סוף הוא קיבל משמעות, ומה המשמעותי? שהיום כשאתה עולה במדרגות האלה אתה מגיע לשום דבר. אבל תסתכלו במאה ה-17 עדיין, עלית לגרם המדרגות, ותראו מה קורה פה בצד הימני של התמונה. יש כאן מבנה אדיר שיש לו קומה ראשונה, הנה הפתח אליה, היא קיימת עד היום, זה איפה שעומדים האנשים שם, זה הפתח. אבל המבנה האדיר הזה הייתה גם קומה שנייה, ולמבנה האדיר הזה הייתה גם קומה שלישית, ולמבנה האדיר הזה הייתה גם קומה רביעית. אם אתם מחברים את הממצא בשטח לתמונה, לספרות, מה אתם מבינים? שפה לגובה של 3 קומות נוספות הייתה הלשכה של ראש המסדר ההוספיטלרי בארץ ישראל, אחד האנשים העשירים ביותר, המשפיעים ביותר בארץ. אין לי אפשרות להכניס אתכם לקומה הרביעית, היא לא קיימת, גם לא לשלישית וגם לא לשנייה. בואו ניכנס לקומה הראשונה, לקרקע, ונראה מה זה ארמון של ראש המסדר ההוספיטלרי. גם אם לא כולכם אנשי מקצוע ואנשי ימי הביניים וארכיטקטים עם דיפלומה, אתם רואים את ההבדל בסגנון בין האולמות שראיתם בחלק הצפוני שהיינו שבהם, שהם היו בסך הכל מחסנים, לבין האולם הזה. אתם רואים את המסיביות שלו, אתם רואים את העוצמה של העמודים, אתם רואים את הגודל, וזה בעצם האולם התחתון בתוך אותה לשכה של ראש מסדר שהתנסה לגובה של 4 קומות נוספות. המדרגות החיצוניות העלו לקומה שנייה, והיו מדרגות פנימיות שהעלו לקומות הבאות. הערכה במחקר היא שהאולם שאתם נמצאים בו כרגע, האולם התחתון, היה הרפקטוריום, דהיינו חדר האוכל. חדר האוכל לא משמש רק לאוכל, הוא גם חדר הטקסים, לא, המטבח הוא בצד, מכניסים לחדר האוכל, אבל הוא גם חדר הטקסים שבו אתה מכתיר אביר שהגיע, קבלות פנים, כל מה שצריך, היה בשטח הזה. עולם יותר הדור. עכשיו, הוא הרבה יותר הדור. עכשיו, במשך שנים נכנסו אנשים לאולם הזה. אמרתי לכם קודם שכבר בשנות ה-70 חשפו את האולם הזה, אולם העמודים. 2 אולמות היו פה וה3 בחלק הצפוני. ואנשים תמיד נכנסו לאולם הזה, ראו את העמודים המסיביים האלה, ושאלו שאלה מאוד פשוטה. בשביל מה צריך עמודים כל כך מסיביים כדי להחזיק את התקרה הזאת? היום אנחנו יודעים לומר להם
שזה לא בא להחזיק את התקרה הזאת. הייתה עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה, ואז אתה מתחיל לקלוט את העוצמה הצלבנית האדירה, כמה הם בנו. לא יודעים בדיוק, אבל לא, הרבה יותר, הרבה יותר. איפה המדרגות הפנימיות? יפה, המדרגות הפנימיות נעלמו, הם היו בין קומה 2 ל-3 ל-4, הן נזכרות בטקסטים, הם כבר לא, בטקסטים מאוחרים, אתם לא רואים אותם פה. פה הייתה רק יציאה לחצר. עכשיו תראו, ממש לאחרונה, כשאני אומרת לאחרונה, זה שנת 2014, נחשף עוד אגף חדש ברובע ההוספיטלרי. אם הייתם באים לפה ב-20 השנה האחרונות, כל מה שניתן היה להראות לכם זה את מה שראינו עכשיו ועוד איזה פריט אחד. ממש ב-2014, בשלהי 2014, נפתח עוד אגף ברובע ההוספיטלרי, נכנסו אל העיר שמדרום לנו, ותלו רחוב באוויר, ותלו מערכת ביוב, ונכנסו מתחת לכמה בתים פרטיים, ואת כל השטח הזה חשפו, כדי להבין מה היה להוספיטלרים חוץ ממפקדה המרכזית שבעצם ראינו אותה, כן? ואנחנו עומדים להיכנס עכשיו לסיור קצר בדבר החדש של עכו, שאלה האולמות שמדרום למצודה, בעצם הרובע ההוספיטלרי שלא היה מפקדה, ואנחנו ניכנס לשם וננסה להבין מה עוד היה פה להוספיטלרי. הרעב אני מבין, שלמה. נאמר שאנחנו סביב 1 מסיימים את סיבוב הבוקר שלנו, אז נחזיק מעמד, זה השעות הקשות. אבל הממצא החדש הזה הוא מאוד מעניין, ולמה? ברגע שהתארגנו עם כסף ויצאו מדרום למצודה, הבינו שנכנסים לאזור שהוא עדיין שייך להוספיטלרים, אבל נשאלה השאלה מה בעצם מחפשים. ואז יש לנו מאותם ימים מפות שסורטטו בשלהי התקופה הצלבנית. קצת קשה לקרוא למפות בימי הביניים מפות, תסתכלו איך נראית מפה של עכו. זה יותר דומה לציור מאשר למפה, אין קנה מידה, זה תמונה של ילדים, אבל בכל זאת ניתן ללמוד מן המפות האלה. ואחת מן המפות מכונה מפת פאולינוס מפוצואלי, מי שסרטט בעיקר מפות היו יורדי הים האיטלקיים, הם גם שייטו והיו צריכים להגיע להרים, ובאחת המפות האלה, במפת פאולינוס, מצויר הרובע ההוספיטלרי. ואיך הוא נראה? אתה רואה את החומה הצפונית של העיר, רואים את החומה והמגדלים, ואז אתה רואה שיוצא מלבן. ובתוך המלבן הזה שאתם רואים פה, שהוא מוגדר כרובע ההוספיטלרי, מתוארים 3 מבנים, מבנה אחד בצפון, מבנה אחד במרכז ומבנה אחד בדרום. אנחנו נניח על פי מפת פאולינוס, פוצואלית, שהיו כנראה ברובע ההוספיטלרי 3 מבנים מרכזיים. עכשיו, מה הבעיה עם המפה הזאת? כשאני מחזיקה את המפה ככה, אני מחזיקה אותה כשפניה אל הצפון. זו החומה הצפונית, והנה הרובע ההוספיטלרי שאינה מצפון דרומה. אבל בימי הביניים לא הסתכלו על המפות ככה. איך הסתכלו בימי הביניים על המפות? הסתכלו מזרחה אל השמש העולה. ולכן כדי שאני אחזיק את המפה כמו שהחזיקו אותה בימי הביניים, אני צריכה לעשות את הדבר הזה. ועכשיו אנחנו מסתכלים ממערב לכיוון מזרח. ועכשיו אולי אתם תוכלו לראות מבנים שיש להם איזושהי משמעות. אתם רואים מבנה אחד, זה בצפון, כן? על הפינה הזאת, מבנה במרכז, מבנה בדרום. עכשיו תסתכלו רגע על המבנה הצפוני. מה אתם מצליחים לראות? רואים פה מגדל ופה מגדל ופה צריח ופה שער ופה חרקי ירי, ואם הייתם אומרים לילד תצייר מבצר, הוא בטח היה מצייר מבצר לגו כזה, אבל מתחת למבצר הזה כתוב מהו? פה כתוב H-O-S-P-I-T-A-L-E, הוספיטלי. הווה אומר מה יש לנו פה? את המפקדה הראשית של ההוספיטלרית. זאת אומרת, כל מה שהסתובבנו בו בשעה האחרונה, זה בעצם מצוין כאן.
ואז אנחנו הולכים דרומה, אנחנו יורדים דרומה, ואנחנו אמורים למצוא מבנה נוסף ברובע ההוספיטלרי שהוא מבנה מרכזי. עכשיו תסתכלו על הציור, מה אתם רואים? זה נראה כמו מבנה מעורך, יש לו גג שנראה כמו גג רעפים, יש לו צריח בקצה שלו, ויש כמה אותיות למטה, ECC נקודה. כשיש נקודה בכתב יד, מה זה אומר? שזה קיצור. עכשיו, אק זה קיצור של המילה הלטינית אקלזיה. אקלזיה היא כנסייה, ובואו נלך צעד אחד קדימה. אם אנחנו ברובע של הנזירים ההוספיטלריים, איזו כנסייה זאת תהיה? כנסיית יוחנן הקדוש, שהוא הפטרון שלהם. זאת אומרת שאם אני ממשיכה מהרובע, מהנקודה הזאת וילך דרומה, אני אמורה למצוא את הכנסייה של ההוספיטלרים, את כנסיית יוחנן הקדוש, וזו הייתה מטרת החפירה. יצאו דרומה, אמרו בואו ננסה לחפש את הכנסייה ובואו תראו מה מצאו. ב-2014. פתחו לקהל ב-2014, התחילו לחפש. לפני שהיינו על ההתחל הזה, מדברת, יצאנו מפה, באמת גילו באזור שאנחנו נמצאים כרגע בתוך המילוי את הפלטות של האבן שאתם רואים פה, אחת לשמאלנו ואחת לימיננו, והפלטות האלה אינן אלא מצבות. האחת מצבה של ראש המסדר ההוספיטלרי מ-1290, שנה לפני שהמקום נופל בידיים ממלוכיות, והמצבה האחרת חצויה, אבל היא קשורה כנראה לאחד הארכיבישופים שהיו במרחב הזה. זה לא נמצא אין סיטו, זה לא נמצא באתרו, אבל זה נמצא פה בתוך המילוי, ואנחנו יודעים שבכנסיות בדרך כלל קוברים את ראשי המסדר ואת אנשי הקדושה במקום, ולכן העריכו על פי הממצא הזה שאנחנו נמצאים באזור הכנסייה. אבל מה הייתה הבעיה? אתם ראיתם כבר כנסיות בחיים שלכם. בדרך כלל מדובר על מבנה אורך שצורתו בזיליקה ופניו מזרחה. אתם נמצאים במבנה הזה, זה לא נראה כנסייה, יש פה קשת ועוד קשת ועוד קשת, יש פה 6 קשתות. אבל מעל 6 הקשתות האלה התגלתה רצפת שיש, בדרך כלל אין רצפות, ועל רצפת השיש הזו התגלו למאות חתיכות של זכוכית בצבע צהוב, זכוכית בצבע ירוק, זכוכית בצבע טורקיז עם חתיכת עופרת ובצד האחר זכוכית אדומה. התגלו ויטראז'ים או שרידי ויטראז'ים שהתנפצו ונפלו על הרצפה. מכאן הניחו שהמבנה שמעלינו, שאורכו 60 מטר, רוחבו 25 מטר, כיוונו מזרח מערב, ולא ראינו את הקצה שלו עדיין, מה שמדדו, זו כנראה הכנסייה. והמקום שאנחנו נמצאים תמותו זה מתחת לכנסייה. ואיך נקרא המקום חלל שנמצא מתחת לכנסיות? הוא קרוי קריפטה, הוא חלל המסתור, המקום שבו נמצא הרליקט הקדוש, או המקום שבו קוברים את המתים וכו'. עכשיו, מכאן יוצא שיש לנו בצפון, יש לנו את המפקדה, במרכז יש לנו ככל הנראה את הכנסייה. נשאלת השאלה, למה לא להיכנס למבנה שנמצא פה מעלינו? לגשת עד הקצה מזרחה, אנחנו יודעים לזהות כנסיות. נמצא 3 אבסיסים, נמצא את אזור המזבח, מה אנחנו לא יודעים לזהות כנסייה בימי הביניים? הבעיה היא רבותיי, שאם אתה ממשיך פה חפירה מעבר לקיר הזה מזרחה, אתה מגיע מתחת למסגד אל-ג'זאר. מי שנותן לנו היום את הרישיון לחפור למתחת מסגד אל-ג'זאר, פותח עוד חפירות מתחת להר הבית, ואתם מבינים את הפרובלמטיקה, ולכן זה לא נחפר עד תומו.
אבל על פי הממצא הקיים וכמות הזכוכית והוויטראז'ים והשברים ושרידי המצבות, הגיעו למסקנה שפה מעלינו עמדה הכנסייה הידועה ביותר בעיר, כנסיית יוחנן הקדוש. מתוך 40 כנסיותיה של עכו, ההוספיטלרים כנראה היו הבולטים שבכולם. ואיך אנחנו יודעים? כי לימים כשעכו חרבה והממלוכים הרסו כל דבר שהם יכולים היו ושרפו והרסו, הם לא הצליחו להרוס 3 כנסיות, והמרכזית שלא נהרסה הייתה כנסיית יוחנן הקדוש שהייתה מעלינו, עד כדי כך שבמשך שנים באירופה לא קראו לעכו עכו, עכו נקראת בפי הצלבנים אקרה. איך קראו באירופה לעיר עכו? עד היום בשפה הצרפתית? סן ז'אן ד'אקרה, סן ז'ון אוף אייקר, יוחנן הקדוש של עכו, כי כל מה שזכרו מעכו אחרי חורבנה זה את אותה כנסיית יוחנן הקדוש האדירה שהייתה פה. אולי חלק מכם מכירים, כשאתם נוסעים צפונה לעכו יש איזה מחנה צבאי, סנג'ין. מחזה סנג'ין. מה זה סנג'ין? סנג'ין, זה קדוש. מחנה כולנו סנג'ין, זוכרים מפעם, ברור. מה? זה סן ז'ון, זה יוחנן הקדוש. זאת אומרת, הכנסייה הזאת שעמדה פה והתנסה למלוא גובהה, הייתה כנראה משהו מאוד מרכזי, מאוד גדול, שאפילו הממלוכים שהחריבו את העיר עדיין נותרו השרידים שלה. ואני רוצה לסיים את הסיור שלנו בדבר אחד קטן. יש לנו בחלק הצפוני של הרובע מפקדה. יש לנו בחלק המרכזי של הרובע ב-95%, כן? כל ההוכחות הן לעניין שאנחנו נמצאים בכנסיית יוחנן הקדוש כרגע בקריפטה שלה. אבל תסתכלו דרומה, היה עוד מבנה אחד גדול של ההוספיטלרים ברובע הזה. אני מחזירה את פנים למזרח, כמו מה זה נראה לכם. מה אתם רואים במבנה השמאלי הזה? חן ורבה, אף אחד לא יודע. לדעתי זה דומה למגרש כדורגל. אף אחד לא יודע מה זה, אבל, על אף שאי אפשר לקרוא את הציור, כתובות פה מילים למטה שעוזרות לנו. ופה כתוב דום נקודה, אינפירמור נקודה. דום זה חלק מן המולה דומוס שהיא בית. דומוס זה בית. אינפירמורום זה של החולים, אינפירמרי, כן? מי שמכיר אינפירמרי. הבית של החולים. איך נקרא בית החולים באותה תקופה? בית החולים של ההוספיטלרים. ומה הייתה ההתמחות של ההוספיטלרים? בתי חולים ואכסניות, ולכן ההנחה במחקרי. כשאנחנו נצא מעבר לקיר הזה, ותמשיך פה חפירה ב50 השנים הבאות, יתגלה פה בית החולים של ההוספיטלרים, שעל פי מקורות התקופה רבותיי, היו בו, ואל תסלזלו בעניין, למעלה מ2,000 מיטות. תחשבו על בתי חולים מודרניים, הרפואה של ההוספיטלרים הייתה בשיאה. יש שיעורים בירושלים, וזה עבר לעכו, ובעכו זה עוד התרחב. למעלה מ2,000 מיטות. אז אתם מבינים מה עוד יש לחשוף? בעברית פשוטה, מה שאתם רואים פה זה אפס קצהו של מה שהיה הרובע ההוספיטלרי, והרובע ההוספיטלרי על אף כל שנות החפירה המרובות הוא אפס קצהו של מה שהייתה העיר הצלבנית. מה שאנחנו נעשה לסיום, רגע לפני הפסקת הצהריים שלנו, אנחנו חוזרים בחזרה לחצר, ואני רוצה עוד דבר אחרון אחד. מתברר שהצלבנים, כמו שהם בנו את המבנים שלהם לגובה של 2 קומות, 3 קומות ו4 קומות, בכל מקום שחופרים היום בעכו, מתברר שמתחת לבית צלבני יש תעלת יסוד. בתוך תעלת היסוד הזאת יש חוליה שמתחברת לעוד חוליה, לעוד חוליה, ויוצרת צינור. יורדים מתחת לכנסייה צלבנית, מוצאים חוליות של צינור שהן מתחברות לתעלה. מערכת ביוב עירונית שלמה מתגלה בימים אלה מתחת לעיר הצלבנית בכל מקום ומקום, ואל תקלו בעניין, ביוב זה לא דבר פשוט, בטח שזה לא פשוט שההוספיטלרים נלחמים בטמפלרים וג'נובזים וונציאנים. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני יודעת שהיום הבוקר קצת ארוך, אבל אסור לפספס את זה, נחזור בחזרה, נתפתל פה בחפירות החדשות, נחזור אל החצר ונרד מתחת לחצר דרומה ונצא באחת ממנהרות הביוב העירוניות של העיר.
בסדר? מתחת לרובע ההוספיטלרי אנחנו ראינו את המפלס שמעל, אנחנו ב-0-0 ואנחנו יורדים אל הביוב מתחתנו. בואו. שיש טיולי ביוב גם בפריז, גם אחרי שגמרתם לעשות את כל ניו יורק, תרדו לביוב של ניו יורק, ואחרי שגמרתם את כל האתרים בפריז, תרדו לביוב של פריז. זה ציורים שווים. אז עכשיו אתם בסיור של הביוב של הביוב. היתום לא בספירה, כשאתם יורדים למטה, אתם לא רואים שום דבר צלבני. יש פה תוכנית לקחת את החדר הזה, את האולם הרפקטוריום, שהוא חלק מהלשכה של ראש המסדר, ולהפוך את זה למסעדה מודרנית, ולכן הכשירו פה מתחתנו מטבח. אז תתעלמו ממה שאתם רואים, זה לא קשור. אבל אז אנחנו מושכים ונכנסים לתוך מנהרת הביוב. מצד ימין שלכם, לא תמיד זה מואר, אני תקווה שהיום זה מואר, יראו בסיס של אחד משלושת העמודים שראיתם פה באולם. אם העמוד הזה נראה לכם מרשים, שאתם תראו את הבסיס שלו, זה מרשים שבעתיים, כי זה עוד יורד 1.5 מטר לתוך הכורכר, ננעץ לתוך הכורכר, היסוד של העמוד הזה, אתם מבינים כמה זה מסיבי. דבר נוסף, כשאתם תמשיכו ללכת, תרימו מדי פעם את העיניים למעלה, ואתם תראו מעליכם מין פירים רבועים כאלה. למה נועדו הפירים האלה? כדי לרדת אל תוך מערכת הביוב ולטפל בה. אתם יודעים, לפעמים נתפס, לפעמים נראה, צריך לטפל וכולי. ודבר אחרון, אנחנו נלך במנהרה אחת, אבל תשימו לב שאתם נתקלים במנהרה נוספת ועוברים ורואים שזה מתפצל. זאת אומרת, זה רשת שלמה של מנהרות ביוב שאנחנו נעים באחת שפינו לצורכי תיירות כדי שנוכל לעבור בה. אז אנחנו עם המנהרה, קחו בחשבון כ5 דקות מתחת לפני האדמה. מי אחרון שאני רק אדע שהוא יוצא? מי התורן שלכם? שלמה? אילן? אילן זה אתה? אוקיי, אז אילן תהיה. תשמור על הראש. רגע, ביקשו לחכות רגע, מישהו רוצה לחכות. פה זה הבסיס של העמוד, תעבירו הלאה. זה הבסיס, תעבירו. מה? תעביר שם, זה הבסיס, תעביר. איזה עומק אנחנו לפני הים? לא יודע. כמה מטר? זהירות על הראש. אמרתי וחטפתי בראש. מקום אחד שאני מרגיש גבוה. זה כישרון, נגיד. כן. הבוקר, ועמדנו שם ואמרנו שמהזווית ההיא, מהפינה הצפון-מזרחית, הצלחנו לזהות 5 רובעים צלבנים, 3 לא יכולנו לראות, ואמרנו שאם כוחנו יעמוד לנו אחרי הפסקת הצהריים והחומוס העכואי לא יהיה כבד מדי וכל התוספות, אז אנחנו נעמוד, שימו לב, בפינה הכי דרומית מערבית שקיימת בעכו, בפינה הזו שהיא הנקודה הדרומית מערבית, וניתן סימנים
באותם 3 רובעים שלא יכולנו לראות מן הפונה הצפונית-מזרחית, ואני מזכירה לכם מה הם ה3, או תזכירו לי אתם מה הם ה3. אחד זה הרובע המלבני ששייך היה למלך והיה הסלאמס של עכו, השני הרובע הפיזני הקטן, והרובע המרכזי הוא הטמפלרי. את הנמל ראינו, איך ראינו? ראינו את מגדל השעון, וכשראינו את מגדל השעון הרי שראינו את הנמל. זאת אומרת שאנחנו בעצם עוסקים עכשיו ב3 רבעים צלבנים, הרובע המלבני, הרובע הטמפלרי ופיזה. עכשיו אני לא ארחיק איתכם, אתם רואים פה את המגדלור? קצת אחרי המגדלור, מי שעומד בזווית שלי, לא כולכם, רואה שריד של צריח של כנסייה. כנסייה, צריח וכיפה. אני לא רוצה לבלבל אתכם, הכנסייה הזאת נקראת בעכו כנסיית יוחנן הקדוש. אלא שזאת כנסיית יוחנן הקדוש החדשה של התקופה העות'מאנית, ולא אותה כנסיית יוחנן הקדוש של ההוספיטלרים שהכרנו מהבוקר. מה שחשוב, אנחנו נמצאים פה בפינה הכי דרומית מערבית, מה שחשוב שבאותו רגע שאתם עוברים את הכנסייה הזאת, כנסיית יוחנן הקדוש החדשה, אתם חוצים את הגבול שבין לתוך האזור של פיזה. זה הסימן עבורנו, נבין בהמשך למה, שאנחנו נכנסים לפיזה ומה שקרוי, עוד מעט ניגע בזה, הנמל הפיזני, מה שמעולם לא היה נמל, אבל זה מה שמופיע, אבל ניגע בזה אחר כך. עכשיו תסתכלו רגע בגב שלי מולכם, ואתם רואים בית שהוא שונה פה מכל הבתים בעכו. הוא מסויד בצבע לבן, יש לו תריסים בצבע תכלת טורקיז כזה, ויש לו גג רעפים כתום. מזהים? מזהים. הבית הזה קרוי פה בעכו בית הבהאים, או בשם אחר בית עבוד, והוא קשור לבהאים באופן הזה שכשמנהיג הבהאים, הבהאולה, הוא בא לעכו וישב בכלא עכו, בשלב הטורקי של הכלא הזה, המאמינים שלו רצו להיות בקרבתו, הם רכשו את הבית הזה, ומאז זה בית ששייך לבהאים, היום הם כבר רכשו את כל השכונה כולה. עכשיו, למה אני מזכירה את הבית הבהאי הזה? מכיוון שבשנות ה-60 של המאה ה-20 נערך סקר מבנים בעיר עכו. אמרתי לכם קודם שבכל מקום שאתם מסתובבים בעיר הטורקית ויורדים 2-3 מטרים מתחת לפני האדמה, הרי אתם בתוך מבנים צלבנים. מטרתו של הסקר בשנות ה-60 הייתה להיכנס לתוך הבתים של העיר העתיקה, לרדת לכמה שיותר מרתפים, ובתוך המרתפים האלה, שהם בעצם בנייה צלבנית, לזהות איפה יש קירות עבים במיוחד, איפה יש פינות מסיביות, שלימים כשאתה תיבנה תוכנית החפירה של עכו, ידעו איפה כדאי לחפור. את הסקר הזה ערך אדריכל בשם קסטן, והוא נכנס אל עשרות ומאות בתים בתוך העיר העתיקה, ומיקם וזיהה את העוצמה של המבנים. לטענתו של קסטן, בקרבת הבית הבהאי שאתם רואים לפנינו, מתחתיו, יושב מגדל מסיבי צלבני, מסיבי במיוחד, והוא טוען שזה לא היה מגדל סתם, אלא מגדל גבול בין 3 רבעים צלבנים שונים. לטענתו, המגדל הזה ישב במקום שאני מצביעה עליו עכשיו, תסתכלו, כשמצפון לו זהו הרובע המלבני של המלך, כשמדרום לו זהו הרובע הטמפלרי, וכשמזרחה לו זהו הרובע של גנואה. שנייה אחת. לטענתו של קסטן, מה שהוא הצליח לזהות, זה שרידים של קומה תחתונה של מגדל, שבה הוא זיהה קשת שפונה דרומה, קשת שפונה צפונה וקשת שפונה מזרחה, והוא טוען שזה היה מגדל שחלש על שער שפנה לשלושת הרובעים, אל הטמפלרים, אל הג'ונוסבזים ואל הרובע המלבני ששייך היה למלך. לכן אם אנחנו מקבלים את התזה של קסטן ומזהים בנקודה שאני מצביעה עליה עכשיו מגדל שכזה, והמגדל הזה אכן מזוהה בקרבת הבית הבהאי, מה זה אומר? שכל מה שמהבית הבהאי של היום צפונה, כן? הרי הוא הרובע המלבני ששייך היה למלך. וכל מה שמהבית הבהאי לכיווננו, לאזור הזה, הוא הרובע של הטמפלרים. הרובע העצום, הגדול והמרשים שהיה לטמפלרים. קרי, אנחנו עומדים עכשיו בתוך הרובע הטמפלרי. ועכשיו אני מסבה את תשומת לבכם אל המים האלה שאתם רואים פה, ואתם רואים שיש לנו ים, ואז נכנסים איזה שהם גלים, יוצרים קצת קצף לבן על קו של סלעים, וממשיכים עד קו הטיילת המודרנית. אמת? כל המים שאתם רואים, מקצף הגלים הלבן ועד הטיילת המודרנית, היה בתקופה הצלבנית יבשה.
כל השטח הזה היה יבש, לא הייתה בו טיפת מים, ולא רק שפה היה יבש ולא היו מים, אלא שפה, על פי ההנחה המקובלת במחקר, עמד המבנה המבוצר ביותר בעיר עכו באותם ימים. מה עמד פה? צריך הרבה מאוד דמיון. דמיינו לכם פה בשטח הזה שאתם לא רואים בו דבר, חצר מרכזית. דמיינו לאורך קו הסלעים והקצף הלבן אולם אורך אחד. דמיינו לאורך החומה הטורקית שם אולם אורך שני. דמיינו לאורך קו הטיילת המודרני אולם אורך שלישי. ופה מתחתנו, מי שיש לו עין טובה יבחין, רואים פס שהוא בעצם יסוד של קיר שעליו התרוממה חומה נוספת, היא האולם הרביעי. 1, 2, 3, 4 אולמות סביב חצר מרכזית. מה תיארנו? קסטרום. קסטרום הלא הוא מבנה מפקדה מבוצר, ואם זה היה קסטרום ואנחנו בתוך הרובע הטמפלרי, הרי שהמבנה הזה היה הטמפלום של הטמפלרים, המפקדה הראשית של הטמפלרים בארץ ישראל. מאחר שבבחינתכם זה כרגע פנטזיה, וזוהי רק אגדה, אני רוצה לקרוא לכם תיאור של אחד מן האבירים הטמפלרים שפקד את עכו בשנת 1290. ב-1291 כבר אין עכו ואין צלבנים בארץ, ומאחר בו היה אנונימי, הוא קיבל במחקר את הכינוי הטמפלרי האחרון, כי אין הרבה אחריו. הוא עמד פה באיזשהו מקום, בניגוד לנו שרואים היום ים, הוא ראה כאן מבנה אדיר, ושימו לב איך הוא מתאר את המבנה שהוא ראה, והוא כותב כך: הטמפלום היה המקום המבוצר ביותר בכל העיר, ותפס שטח גדול על החוף כקסטרום. וקסטרום זה כבר לא מונח בו פרובלמטי מבחינתנו. בכל צד של הקסטרום, הוא כותב, עומד מגדל קטן, ועל כל אחד מארבעת המגדלים עומד פסל של אריה בגודל שור מפותם, כולו מצופה זהב. מחיר העבודה והאריות היה 1,500 ביזנטים, היה זה מראה מרהיב לעיניים ועוד ועוד. לא מספיק שאתם צריכים להאמין לי שעמד פה איזשהו מבנה, שם אתם צריכים להאמין שהיה פה מגדל אחד, ושם מגדל שני, ושם מגדל שלישי, ופה מגדל רביעי, ועל כל אחד מארבעת המגדלים האלה עומד פסל של אריה בגודל פר מפותם מוזהב. זה נתפס, זה קשה לתפוס את העוצמה ואת הגודל ואת מה שאנחנו מתארים. אז מה קרה פה בהתחלה? בואו נתחיל עם הים, שזה הדבר הפשוט יותר. לאורך כל החוף הארץ ישראלי, ואני בטוחה שאתם מכירים את זה, יש תהליכים של שקיעה. יש היום מחלוקת בעולם הגיאולוגי, הצפה של הים, שקיעה של היבשה, אני לא נכנסת לזה, אבל יש תהליכים של שקיעה. למשל, דומני שאתם מכירים את נמלה של קיסריה. ואתם מחפשים את הבונים ואת הורדוס, וכשאתם מחפשים את נמלו של הורדוס, אז אתם מוצאים אותו כמה מטרים. לא יודעת כמה מכם יודעים, קצת דרומה לנו, באזור עתלית. בעתלית פה יש חפירות כבר הרבה מאוד שנים של התקופה הנאוליתית. ויש שם מערך חיים שלם, כפר בורות מים, מערך של שלם. איפה חופרים את זה? יותר מ10 מטרים מתחת לפני הים. הערכה היא שהשקיעה באזור הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, בין התקופה הצלבנית לימינו, זה משהו כמו 1.5 מטר לפחות. זו הערכה המקובלת. לכן אם אתם לוקחים את פני השטח פה, זה לא הרבה מתחת למה שאתם רואים. ואם קצת דמיון, אתם מרימים את זה 1.5 מטר, מה אתם מקבלים? אתם בעצם מקבלים קו שמתחבר למה שיש לנו עכשיו. כל השטח הזה היה מעל הים, היה יבש לחלוטין, וקו הים אתם רואים איפה? במקום שאתם רואים היום את המים העמוקים. עכשיו, מה זה האריות המוזהבים האלה? מה זה המבנה האדיר הזה? מאיפה הפנטזיה הזאת? סימן לחוזק ופאר. חוזק ופאר ועוד משהו. מה היה התפקיד הראשי של הטמפלרים בארץ ישראל? ללוות את שיירות עולי הרגל, שעה שהם נעו בדרכים לנצרת, לכפר נחום, לבית לחם, לא חשוב. יום בהיר אחד שואלים את עצמם הטמפלרים, למה שאני אתחיל ללוות את עולי הרגל כשהוא נוחת פה בנמל עכו ויקח אותו? אני אתחיל ללוות אותו כשהוא יוצא מהנמל בוונציה או בג'נובה או באגמורט. למה צריך ללוות עולה רגל כשהוא יוצא מהנמל האירופי? הכסף, שלא יאבד את הכסף. כי המסע לארץ הקודש באותם ימים היה הימור משהו, או שתגיע או שלא תגיע, גם בשל שערות ימיות שלא תמיד אפשרו הגעה, וגם בגלל שוד ימי.
ולכן מסופר לנו שכשעולי רגל עזבו את אירופה לטובת המסע לארץ הקודש, הם מעולם לא לקחו את כל רכושם ולא הצטיידו בכל מזומניהם, הם לקחו את המינימום שהצטרכו לטובת המסע מחשש שמשהו יכול לקרות בדרך. ואז באים הטמפלרים ומציעים להם את ההצעה הבאה. רגע לפני שאתם עולים על הספינה במרסיי, תיכנסו לסניף שלנו בעיר, תשאירו לנו הנחיות חס וחלילה, אם קורה לכם משהו, למי אתם נותנים, כמה אתם נותנים ואיך אתם נותנים. אל תסתכנו ותיקחו את הכסף איתכם, תשאירו את זה אצלנו. אנחנו בתמורה מנפיקים לכם אישור שהכסף הזה בידיים טובות. אתם עושים את הדרך לארץ הקודש, אם הכל עבר חלק, תוך חודשיים אתם נוחתים בנמלה של עכו. מהלך דקות מן הנמל נמצא הסניף המרכזי שלנו בארץ ישראל, אין בעיה לזהות אותו, על המגדלים בפינות עומדים אריות מוזהבים, אתם ניגשים עם אותו אישור שהנפקנו לכם באירופה, אל המגיסטר של המבנה, אל ראש המסדר היושב בטמפלום, אתם נותנים לו את האישור, והוא נותן לכם את הכסף ללא סיכונים מיותרים. וגם היה שם, הוא אמר שהיה וי-פיי גם. איך נותנים, איך קוראים לשירות הזה שנותנים הטמפלרים? זה בנקאות, רבותיי, עם אלמנטים מסוימים של ביטוח. הטמפלרים התחילו את דרכם כנזירים, הם הפכו לאבירים, ואחריתם שהם היו הבנקאים של התקופה. במאה ה-13, כשלמלך הצלבני פה בארץ ישראל יש בעיות עם תזרים המזומנים שלו, הוא פונה לראש המסדר הטמפלרי. הם היו בעלי הממון. לא פלא שיכולים היו להרשות לעצמם להרים מין אריות מוזהבים שכאלה שהיוו סמל בפינות. מכאן יוצא שהטמפלום הזה של הטמפלרים שאנחנו צריכים לדמיין בפינה הזאת, לא היה עוד מפקדה כמו המפקדה של ההוספיטלרים, אלא היה גם משהו כמו הבנק הראשי של ארץ ישראל בתקופה הצלבנית. וכשיש לך בנק שכזה, אז הוא הופך להיות בונקר ואתה מבצר אותו בהתאם. עכשיו, אם כל כך מרשים, אם כל כך גדול, אם כל כך יפה, עם אריות, למה אנחנו לא רואים היום כלום? כלום לא נשאר. גנבו את זה. כי האפיפיור החליט שהוא מחסן. לא. ופה צריך לומר עוד משפט אחד קטן, שבמקום שאנחנו עומדים כרגע, נפלה הממלכה הצלבנית בארץ ישראל. אם אתם מחפשים את הנקודה שבה נשברו הצלבנים והבינו זהו האפיזודה המזרחית שלנו תמה, חוזרים הביתה לאירופה, זה קרה פה כיצד? בחודש מאי שנת 1291. מצליח סולטן ממלוכי שנקרא אשרף חליל לפרוץ את החומות של עכו בפינה הצפון-מזרחית, חומות שלא נגענו בהם היום. ובאותו רגע שהוא פורץ את החומה הצפון-מזרחית, שום דבר לא עוצר אותו. הוא כובש את הרובע ההוספיטלרי, הוא משתלט על הרובע הג'נובזי, הוא עובר לרובע הוונציאני, הוא פשוט כובש בסערה את כל העיר. באותו רגע שהצלבנים מבינים שהסוף קרב, הם בורחים אל המבנה שנחשב באותם ימים למבנה המבוצר ביותר בעיר, וזה היה הטמפלום של הטמפלרים. ופה מסופר לנו שאותו אשרף חליל מגיע אל המבנה הזה, ופעם ראשונה לא מצליח לכבוש מבנה בעיר עכו. הוא נסוג לאחור, הוא מארגן מתקפה נוספת, הוא נותן בונוסים לאמירים שלו, הם עולים שוב על המבנה האדיר הזה, לא מצליחים לכבוש אותו, הוא שוב נסוג לאחור, הוא מתארגן למתקפה שלישית, אבל אז יודעים שארית הטמפלרים והצלבנים שיושבים במבנה הזה, עוד 48 שעות, עוד 52 שעות, זה לא יחזיק מעמד לאורך זמן. ומה הם עושים? עולים על ספינות. על אף שהעיר צור עדיין בידיים צלבניות, היא מעולם לא נכבשה. על אף שהטלית שהזכרתי לפני רגע, המבצר האדיר דרומה לנו עדיין בידיים צלבניות ומעולם לא נכבש, כשהם מבינים שהסוף קרב, הם שולחים ספינות לצור, הם שולחים ספינות לעטלית, ומעבירים את המסר להתפנות מן השטח, אנחנו נוטשים את הארץ. ובעצם הקרב האחרון על ארץ ישראל הצלבנית, על הממלכה הצלבנית, היה פה. האקורד האחרון של הסיפור הצלבני בארץ ישראל זה 14 באוגוסט 1291, כשאחרון הצלבנים נוטש את עטלית, אבל שם מעולם לא היה קרב. פה היה הקרב האחרון. אז למה אנחנו לא רואים שום דבר? כי מסופר לנו שאותו אשרף חליל ראה במבנה שעמד כאן סמל לעמידתם האחרונה של הצלבנים. והוא ריסק את המבנה הזה, והוא שרף את המבנה הזה, והוא לקח את שעריו, והוא לקח את האריות והוא התיך אותם.
והוא העביר למסגד על שם קלעון אביו במצרים, וכל העוצמה של המקום הזה הוא עברה מצרימה. מכאן אתם למדים שדווקא המקום, הדבר הזה שהיום אתם לא רואים בו דבר וחצי דבר, היה בעצם המבנה המתואר במקורות, המבוצר במקורות, הבנק של הממלכה, שעליו יש לנו אין סוף עדויות, כי אנשים גם באו להחליף פה את כספם ולקבל כספים ולהפקיד כספים, וגם נתקלו במבנה האדיר הזה ותמיד היללו אותו ושיבחו אותו והתארו את המסיביות שלו. והדבר האחרון שקשור למבנה הזה, בשנות ה-80 של המאה ה-12 יורדת חוליית סקר של החוג לציביליזציות ימיות באוניברסיטת חיפה למחקר באזור הזה. מי שמכיר את העבודה של החוג לציביליזציות ימיות, הם עובדים מתחת בדרך כלל למים, צוללים. ירדו פה בחסות של ארכיאולוגית צעירה אז בשם רותי גרטווגן, ובדקו פה את השטח כדי לראות מה בכל זאת אם זה לא נשאר. והיא טענה מאוד מעניינת. תסתכלו רגע, אתם רואים פה, יש קטע מסוים שהמים נמוכים יותר. אתם רואים, הגלים קצת יורדים, יש איזה מין שקע כזה, ואחר כך הם עולים. זה נראה ליד הסלע או נמוך, עולה, יורד. היא טוענת שמה שיש פה זה שרידים של מזח מבריחים אל תוך הארמון הטמפלרי. והטענה שלה היא הטענה הבאה. היא טוענת שלו הטמפלרים היו מובילים את הסחורות שלהם אל הנמל של המלך הצלבני, הם היו צריכים לשלם, הרי למי הייתה לא עסקה עם ונציה, עם גנואה, עם פיזה, לא עם הטמפלרים. והם בנקאים, מה הם ישלמו כסף לממלכה הצלבנית, מיסים, נכסים, דמי הגינה. הם כנראה עגנו בלב ים, באישון לילה היו שולחים סירות מהספינה הגדולה, ובתוך מזח המבריחים הזה לטענתה היו מכניסים את כל מה שהיה חשוב ולא רצו לשלם על מיסים אל תוך הארמון הטמפלרי, ועם בוקר, ואני אראה לכם אחר כך איפה, היו מזרימים את זה אל תוך העיר ללא שהם שילמו מיסים, מכסים ומיסים. הם היו יהודים? עכשיו, הם היו טמפלרים, זה יותר גרוע. יש להם כניסה נסתרת דרך הים. יפה. עכשיו אנחנו ניגע בזה בהמשך. והדבר הבאמת באמת אחרון, וזה יתחבר לנו לסוף היום שלנו. תסתכלו רגע על הטיילת. אתם רואים קבוצה קצת אחרי זה, עוד קבוצה. אתם רואים מים, אתם רואים משהו נשפך לים? כן. מה זה? הביוב. הביוב. אז בעכו זה לא ביוב. בסדר? מה שאתם רואים נשפך פה לים זה לא ביוב. ומה זה כן, עם הנקודה הזאת של מה שנשפך פה לים, אנחנו נסיים את היציור שלנו היום. רק תכניסו את זה, רק תכניסו את זה. במנהרת הטמפלרים. מה זה ניקוז? אתה הולך שם בתעלה על גשר. מצאו שם אלפי קנקניות שנראות כמו הציצים, הציץ בתוך הציץ, בתוך הציץ, בתוך הציץ, ובין הציצים האלה מצאו אפר שחור. מסתבר שזה היו כלים שהם יחסלו בהם דברים, היו כלים שיחסלו בהם סוכר. אז הם שמו קש שהפריד בין דבר אחד לשני, לשלישי לרביעי. מה מגלים? שכל הדבר הזה נשרף. הם הכניסו יחידות של הנדסה שפרקו את הקירות, הם היו מוציאים אבנים מן השטחים החיצוניים לתוך הדבש של בין שני הקירות, היו מחדירים קורות עץ, היו מבעירים במשך שעות את קורות העץ האלה, ואז היסודות היו לאט לאט קורסים. יסודות האבן קורסים מהחום? אגב, ככה מפוררים סלעים, ככה באיטליה מפוררים את הסלעים של השער. כי איך בנויה החומה הצלבנית? היא בנויה ככה, קיר גזית מן הצד האחד, קיר מאבנים צוטטות, קיר גזית מן הצד השני, ובאמצע מילוי. ובאמצע מילוי שמורכב ממה? מאבני גביל שהם אספו בשטח עם חומרי מליטה שמלכדים ביניהם. מה היו, על איזה יסוד היו חומרי המליטה? בעיקר סיד, בעיקר גיר. עכשיו, בדרך כלל, כשאתה מבעיר את הגיר הזה, הוא הופך להיות סיד, והוא הופך להיות נוזלי, והעסק קורס. זה היה מאוד מקובל בימי הביניים. אתה רואה איזה מסעדה עם שמשיות לבנות ופס חום, נקראת דוניאנה, מסעדה שיושבת יפה על המים. מעבר למסעדה הזאת נמצא הנמל של עכו. הנמל של היום, נמל היאכטות ונמל הדייגים, הנמל של התקופה הצלבנית, הנמלים הקדומים של עכו מעבר למסעדה הזאת שאתם רואים.
עכשיו אמרתי לכם שברגע שאתם עוברים את הכנסייה הזאת, יצאתם מהרובע הטמפלרי ונכנסתם לרובע של פיזה, זה אומר שכל השטח שהיה בידי פיזה, פיזה הגדולה בעכו, זה מהמקום שאנחנו עומדים עכשיו ועד המסעדה החומה שאתם רואים, זה כלום, זה הרובע הפיזני. לשביל מה אנחנו תכף נבין, זה בסך הכל היה הרובע הפיזני, זה דבר אחד. הדבר השני שתשימו לב אליו, אתם רואים את הכנסייה הזאת, זוהי כנסייה חדשה. כשאני אומרת מאה ה-18, זו התקופה הטורקית. אבל תסתכלו, אתם מסתכלים על הכנסייה הזאת, ואתם רואים פה איזה לוח עץ חלול למטה, אתם רואים פה לוח עץ חלול למטה, כנ"ל פה, ופה אפילו היטיבו לעשות ושמו לנו זכוכית, אתם רואים? כי מה מתברר? שמתחת לכל כנסייה שנבנתה במאה ה-18 ואילך בעכו, תמונה כנסייה צלבנית. כי היום יש 12 כנסיות בעיר, ובתקופה הצלבנית היו למעלה מ-40 כנסיות. אבל מה שצריך להבין במחקר זה מה הקשר בין הכנסייה למעלה לבין זו שמתחתיה, ומאחר ובעכו לא היו חיים כמעט 450 שנה, לא פעם לא נשמר הזיכרון של הכנסייה למטה. זאת אומרת, הכנסייה החדשה נקראה כנסיית יוחנן הקדוש. אם הייתי יודעת את ההיסטוריה של עכו במאה ה-18 כשאני בונה את הכנסייה הזאת, איפה הייתי בונה את כנסיית יוחנן הקדוש? אצל ההוספיטלרים. אבל פה למטה אנחנו יודעים קבורה כנסייה שנקראה כנסיית אנדריאס הקדוש, אבל במאה ה-18 כשבנו את העיר מחדש לא ידעו, לא הכירו את השרידים, הכל היה הרוס, אז בנו כנסייה שהיא כנסיית יוחנן הקדוש. מה שאתם צריכים להבין, שמתחת לכל מנזר היום, מתחת לכל מסגד, מתחת לכל כנסייה עכשווית, יש כנסייה או מנזר צלבני, שכן המבנים האלה היו בהמוניהם בכל מקום בעיר. והשאלה היא רק השאלה איזה. מה אנחנו יודעים על הכנסייה שעמדה פה מתחתנו שנקרא כנסיית אנדריאס? היא כנסייה מעניינת מן הטעם הפשוט. אם אתם תשוטו פה פעם במי עכו, יש פה נסיכת עכו, מלכת עכו, כל מיני ספינות כאלה שאפשר לשוט, אתם תראו שכשהם מגיעים לאזור הזה הם לא שטים לאורך קו החוף, אלא הם נכנסים יותר אל הים ורק אחר כך חוזרים. פה במים יש איזשהו סרטון כזה שמסוכן ואי אפשר לעבור. בתקופה הצלבנית נכנסו מאות ספינות לעגינה בנמל עכו שנמצא מעבר למסעדת דוניאנה. הם היו מגיעים מאירופה, מושכים פה ונכנסים אל הנמל. הם חייבים היו להכיר היטב את מה שיש פה למטה, ואכן נסתמר לנו מן התקופה ספר שנקרא, גם אם לא כולכם דוברי לטינית רהוטה, אתם תבינו איך הוא נקרא קומפסו דה נביגארי. קומפסו דה נביגארי, מצפן הניווט, ספר ניווט שהיה בידיו של כל יורד ים ימי ביניימי, ובספר הזה נאמר איך נכנסים לנמלה של עכו בזהירות הנדרשת כדי שלא תיפגע מאותו סרטון שנמצא למרגלות כנסיית סנט אנדריאס. אז אנחנו יודעים שברגע שהם ראו את הצריח של סנט אנדריאס כתוב בערך ככה שאז אתה צריך לסובב את החרטום שלך לשם ואת הירכתיים שלך בזיווית כזאת וכזאת למבצר בחיפה, כך שאתה נכנס מבלי שתפגע בסלע האמור. זאת אומרת, כנסיית סנט אנדריאס היא חשובה, כי בכל הטקסטים הימיים כתוב שכשאתה מגיע לקרבת סנט אנדריאס, יהיה משנה זהירות, כי פה למטה יש איזושהי בעיה, צריך לאגוף אותה, ורק אז זה נכנס לתוך הנמל. מן האזור הזה אנחנו נכנסים לתוך פיזה ומנסים להבין מה היה ברובע הפיזני. צלב אדום במרכז ו4 צלבים בשוליים, אבל במקור, רבותיי, הפרנסיסקנים נוצרו במאה ה-13. במקור הסמל הזה, זהו סמלה של ממלכת ירושלים הצלבנית. זהו הצלב שנקרא צלב ירושלים. כשהמליכו את המלכים הצלבנים הראשונים, הייתה להם גלימה שהייתה עשויה כסף, ועליה
אני מפנה את תשומת לבכם אל שלט שכתוב פה ב3 שפות, ברוכים הבאים. בשחור על גבי לבן, אתם רואים? מה כתוב? ברוכים כתוב הבאים. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לנמל הפיזני, מה שאומר באופן חד משמעי שפה לא היה נמל פיזני. בסדר? עכשיו הסיפור הוא כזה. כשהתחיל מחקרה של עכו, אנחנו מדברים על שנות ה-40, שנות ה-50, שנות ה-60, עוד לפני החפירה.
אחד המונומנטים היפים בעכו. בתקופה הטורקית, במאה ה-18, אחמד אל-ג'זאר, שליטה של העיר, בונה בו חאן מרכזי. אחמד אל-ג'זאר זה לא היה רק קצב ידוע, הוא היה גם רב גנב ענק, וכדי לפאר את עכו שהוא הופך לבירתו, הוא מביא זכיות חמדה וגונב עמודים מכל מקום אפשרי. אתם רואים את העמודים שמקיפים את החאן הזה? הוא העביר אותם מעמודים קדומים של העיר קיסריה הרומית, מצור, ובעזרתם בנה את החאן, ולכן החאן הזה נקרא חאן עמודים. אבל אם אתם במקרה, היינו נותנים לנו להיכנס, היום הוא בסכנת קריסה, ומסתכלים קצת הלאה צפונה, הייתם רואים איזשהו מגדל שמציץ עליכם מעבר לחאן הזה. מצליחים לראות שם איזשהו מגדל בקצה? מה אתם רואים? זה מגדל השעון שראינו הבוקר בתצפית. ובבוקר כשראינו את מגדל השעון אמרנו שבספירה שלנו הוא מגדל מספר 4, וכל פעם שאנחנו רואים את מגדל מספר 4, הרי אנחנו רואים את נמלה של עכו. אז איפה הנמל? המבנה הזה של אחמד אל-ג'זאר בין המאה ה-18 נבנה על שרידים של מבנה שהיה בידי הכתר הצלבני, והיה המבנה שהכניס כסף לממלכת ירושלים יותר מכל מבנה אחר. מה היה פה במקום הזה בתקופה הצלבנית? בית המכס הראשי של ממלכת ירושלים. ותדמיינו לכם שבתקופה הצלבנית עגנו ספינות מעבר לקיר הזה, ופה נכנסו לתוך מבנה דומה למבנה הזה. מתואר לנו איזשהו שולחן מאוד מאוד מפואר וארוך, שמאותר בזהב, מאותר בשנהבים, מאחוריו יושבים פקידי המכס הצלבני, ומסופר שכל אדם שנכנס בתקופה הצלבנית לעכו, גם אם לא היה איתו דבר, היה לו איזה תיק צד קטן עם סנדוויץ' מהבית, חייב היה להיכנס לתוך בית המכס, להראות את מה שיש לו, את מה שאין לו, ורק אז הוא הורשה להיכנס לתוך העיר. שאלו אותו אם הוא ארז לבד? בית המכס הראשי של ממלכת ירושלים הצלבנית היה פה, לא נותר ממנו דבר, כי אחמד אל-ג'זאר הסיר את המבנה הזה, ובמקומו בנה את החאן שאתם רואים כאן, הקרוי חאן העמודים. אבל דמיינו לעצמכם שאם היו פותחים לנו את הדלתות השחורות חומות שאתם רואים מולכם, הרי אנחנו בקו הנמל. מכאן יוצא שאצל הטמפלרים היה ארמון שהיווה את הבנק הראשי של הממלכה. אצל הפיזנים לא היה נמל, אבל היו מחסנים שנתנו הון תועפות לאנשי פיזה, ואת ההכנסות הגדולות ביותר בממלכת ירושלים קיבל בית המלוכה הצלבני, פה בבית המכס שלו. בית המכס נקרא בפי הצלבנים קטנה, על שם אותה שרשרת שסגרה את הכניסה לנמל, ובבית המכס הזה היו עוד שני מוסדות חשובים. האחד, הקינג דיוויד של ארץ ישראל בתקופה הצלבנית. מסופר שבקומה השנייה של בית המכס היו החדרים היקרים ביותר בארץ, ואם רצית להתאכסן דווקא באזור המלך, באזור בית המכס, שילמת הון תועפות. והדבר השלישי שהתקיים במבנה הזה, בית דין מיוחד לעניינים ימיים. תחשבו שהגיעו לכאן סחורות מכל העולם, אנשים מכל העולם, שפות שונות, מטבעות שונים, ולכן היה פה בית דין מיוחד. איך קראו לבית הדין החשוב של ענייני הים בתקופה הצלבנית? בית הדין של הקטנה. איך קראו לקינג דיוויד של ארץ ישראל בתקופה הצלבנית? המלון היקר ביותר והיקרתי ביותר, הוטל מלון קטנה, מבנה של הקטנה. ובית המכס גם הוא נקרא קטנה. ועכשיו רק שאלה אחת. מה היה כל כך מיוחד בנמל הזה שמעבר לחומה פה ובקירות האלה, שכולם רצו להגיע אל העיר הזאת? גם הוונציאנים, גם הג'נובזים, גם הפיזנים, ההוספיטלי, מה יצאו אז מעכו שלא יצאו קודם לכן? מה נכנס פה לנמל הזה שלא, ממה העושר הרב? למה הם כולם רצו להיות פה בסביבות הנמל? איך מעבר, לא? אני חושב שזה... מה היה פה? מה היה כל כך חשוב בנמל הזה? יש נמל בקיסריה, יש נמל ביפו, יש נמל באשקלון, יש נמל בחיפה, יש נמל בעכו, יש נמל בצור, יש נמל בביירות. למה הנמל הזה היה שונה מכל הנמלים? והם כולם התיישבו אליו. לוקיישן. מה? כאן עוברים למזרח מטורקיה? יפה. התמונה, לא בדיוק מטורקיה, אבל התמונה היא כזאת. באותם ימי ביניים,
היו שני נמלים מרכזיים במזרח. האחד הנמל של אלכסנדריה שבמצרים, והשני הנמל של קונסטנטינופול. כל הסחורות שהגיעו מהמזרח הגיעו בדרך כלל בצורה יבשתית, או לנמל אלכסנדריה או לנמל קונסטנטינופול, ומשם משכו אותם פנימה לתוך אירופה. ביום שלגנואה היה פטור פה בעכו, לוונציה היה פטור בעכו, לפיזה היה פטור בעכו, והייתה להם יכולת רכישה מאוד עצום בים, הם הצליחו להשפיע על נתיבי הסחר הבינלאומיים, ובמקום שסחורות תגענה לאלכסנדריה, הם לא רצו למשוך מאלכסנדריה כי זה עולה להם מיסים, ובמקום שסחורות תגענה לקונסטנטינופול, זה דרך ארוכה, הם הצליחו להעביר נתיבי סחר יבשתיים אל הנמל הזה של עכו. ומפה כשהם משכו את הסחורות באירופה, הם לא שילמו. ולכן מה שהיה מיוחד בנמל הזה, שהוא הפך לנמל טרנזיט מרכזי, כל הסחורות הגיעו לכאן ונמשכו מכאן. לא שהוא ייצא משהו מיוחד, לא שהוא ייבא, אבל כל הסחורות המזרחיות עשו פה את התחנה והמשיכו מכאן. ולכן כל הגורמים כולם חשוב היה להם להגיע אל עכו. ביום שעכו נכבשה על ידי הממלוכים, כל הנושא הזה נעלם, לא היו פטור יותר בנמל, ולכן המרכזיות של עכו יורדת מהיום. כוח ימי, בגלל זה, לא בגלל. כן, אבל באלכסנדריה, על אף שהיה להם כוח ימי, לא נתנו להם פטור. ובקונסטנטינופול, על אף שהיה להם כוח ימי אדיר, לא נתנו להם, הם כבשו את קונסטנטינופול, אבל אז לקחו מהם אותה. אבל פה הם הצליחו עם הכוח שלהם, גם להפעיל כזה לחץ על ממלכת ירושלים שהיה להם פטור. ולכן היה להם כדאי שהסחורות תגענה הנה והם השפיעו על נתיבי הסחר. תקופה יחידה בהיסטוריה שאתה יכול לבוא ולומר שנמל עכו הופך לאחד משלושת הנמלים המרכזיים במזרח. זה מה שכץ מנסה לעשות לנמל חיפה, להקים נמל פרטי ליד. לסיכום, מה שנותר לנו זה שני דברים צנועים. אנחנו בוגרי הטמפלרים על הים, בוגרי פיזה בלי נמל, המכס של בית המלך הוא הקטנה, נשארנו עם שתי אויבות מושבעות, ונציה וגנואה אליהן. שאלה? פעם זה קצת יותר קל, תסתכלו מה אתם רואים? מגדל השעון. צריך מספר 4, אזור הנמל, הסברנו בית המכס. נשאלתי לפני רגע, למה יש על המגדל הזה מבפנים כשהסתכלנו אותיות עבריות? אם תסתכלו מהזווית הזאת, אתם רואים אותיות לטיניות? כן. אם תסתכלו מול פה, זה ספרות רגילות, ואם יהיה לכם כוח ללכת עוד קצת מזרחה, אתם תראו אותיות ערביות. זאת אומרת, על כל אחד מן הפנים של השעון הזה, יש ספרות אחרות. למה זה? יש פה סיפור, לא קשור לענייננו היום, אבל הוא ממש נחמד. סיפור היה כזה, את השעון הזה, כמו מספר שעונים שנבנו במגדלים בארץ ישראל, נבנו בשלהי המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, והם קשורים לסולטן שנקרא עבדול חמיד השני, שמאוד אהב שעונים, בכל מקום בנו לכבודו מגדל שעון. עכשיו, מגדל השעון הזה התקיים במשך שנים, בשנות ה-50 של המאה ה-20 השעון הזה התקלקל. בשנות ה-50 של המאה ה-20 לא היה בארץ שען שמסוגל היה לקבל מנגנון של שעון מורכב כזה ולתקן אותו. מה עשו עם השעון הזה? הוציאו אותו, את המנגנון הפנימי, ושלחו אותו לצרפת לתיקון. 1950 זה שלח לתיקון, 1950 זה לא חזר, 1952 זה לא חזר, 53 שנים לא חזר השעון מתיקון. ומי שסייר בעכו בשנות ה-60, ה-70, ה-80, לא ראה מגדל שעון וארבעה חורים עגולים, לא היה פה שום דבר. ראית מגדל אבל לא היה שעון. ואז יישמע לכם מוזר, אבל זה סיפור אמיתי. כיתת גן פה בעכו, יש היום את הכיתות האלה, יש את הגנים שמגיעות אליהם גננות לשיעורי העשרה, ובמסגרת העשרה הזאת הן עוברות והן מלוקחות אותם לסיורים, ועוברות להם, והנושא של הגן העכואי הזה היה שעונים. והם עשו איזשהו טיול פה, והראו להם פה יש שעון שמש, ושם יש שעון כזה, ובין היתר הראו להם את מגדל השעון. ואחד הילדים אומר, איזה שעון עצוב. האבא של אחד הילדים, אני לא זוכרת מה בדיוק היה, אבל עבד בקור, ואיכשהו מפה לשם החליטו לארגן תרומה, כי אף אחד לא טיפל בסוגיה הזאת, ולהחזיר את השעון. ואספו את הכסף, והרבו כל מיני אנשים, והשיגו את המנוף, זה לא כל כך פשוט מתכון דבר כזה. ועשו פה חגיגה מאוד גדולה, אני חושבת שזה היה 95 או משהו כזה, הרימו פה מנוף, וסוף סוף הביאו מנגנון אחרי כל התרומות, ומאחר וזה היה גן ילדים, וכבר עשו שיתוף של כל גני עכו וכל מערכת החינוך, אז אמרו בואו נחזיר את השעון עם איזה מסר חינוכי.
והמסר החינוכי היה אחוות העמים. וככה, אחד בערבית, ואחד בלטינית, ואחד בעברית, ואחד משלנו. זה היה ממש יפה, אלא מה? תסתכלו על השעה. הזמן עמד מלך. פעמיים ביום לא דומה אחד לשני. 3 או 4 שנים אחרי זה, בתקופה הזאת רבותיי, בתקופה הזאת שפתאום מתכות היו שוות הרבה כסף ובכל מקום הרימו מתכת, עלו פה גנבים, פשוט כיסחו את כל המנגנון הזה אחרי שהחזירו אותו, ועד עצם היום הזה יש אולי אחוות עמים, אבל השעון כבר שנים לא עובד. אין שפה משותפת. זה הסיפור של יש האחדות, כולם בראשה. בשנות ה-90 החזירו בכל הוד והדר, ובשנות ה-2000 זה נדם. אז זה הסיפור, לא קשור לצלבנים. עכשיו, עניין קטן, אני לא לוקחת אתכם, אבל אם הייתם ממשיכים פה מהלך 3 דקות, עוד קצת, הייתם מגיעים ממגדל מספר 4, הלא הוא הנמל, למגדל מספר 3. לכנסייה. מה אמרנו שזה מגדל מספר 3? הכנסייה. זה אומר שאם אנחנו ממשיכים פה טיפונת, אתם במרכז רובע ונציה של התקופה הצלבנית. ותראו כמה הכל היה צפוף, מתי עזבנו את פיזה? לפני דקה. הנה הנמל של המלך, ופה כמה דקות אנחנו אצל ונציה, מאוד מאוד צפוף. היה איזה משהו? וכדי לסיים את הנושא הזה שלנו, אנחנו עושים עוד דבר אחד אחרון. יוצאים מן האזור הזה של הנמל, ונעים מעט צפונה באחד הצירים המרכזיים היום של העיר, שמושך מאזור הנמל לכיוון צפון. בואו נמשוך וננסה לראות מה עוד אפשר לראות. הנקודה המרכזית שיש לנו פה בדרום העיר זהו הנמל, ראיתם אותו, אנחנו באנו ממנו. כל מי שמכיר את עכו יודע שאתה פה לוקח בפינה שמאלה, אתם בנמלה של עכו. עכשיו תסתכלו לרגע אחד מתחת לקשת הזאת פה, במבט ישר בין שני עצי וושינגטוניה, מי שככה קצת מתכופף למטה, כלו איזה צריח של מסגד. אתם רואים את צריח של מסגד שכלו שם? הירוק הזה? איזה הירוק הזה? מה זה בספירה שלנו מהבוקר? 2. תגידו את כל המספרים. 2. 1 היה המצודה, אתם זוכרים המבצר, ו2 היה מסגד אל-ג'זר. עכשיו, אתם רואים את הצריח הזה? זה הצריח של מסגד אל-ג'זר. לפני דקה בדיוק אמרתי לכם שאם היינו הולכים מעבר לקיר הזה, היינו מגיעים לצריח מספר 3, טרסנטה, שזהו המרכז של רובע ונציה, פיאצה סן מרקו. ולכן, אם אתם מחברים את הקו שבין הצריח הירוק הזה פה, לבין הצריח האדום שהוא כרגע מעבר לראשים שלנו, ובדמיונכם מטילים את הקו הזה פה על הקרקע, מה אנחנו מקבלים כאן? את הוויה רגיס הצלבני, את הרחוב שחילק את עכו לשני חלקים. עכשיו, אם אנחנו מקבלים שהקו שאנחנו נמצאים בו עכשיו בין הנמל בדרום לבין המסגד בצפון, שהוא הרובע ההוספיטלרי, זהו השטח של הרחוב הראשי, מה זה אומר? שאם אני עושה 4.5 צעדים ונוגעת בקיר הזה, וכל מה שטמון תחתיו זאת גנואה. כל מה שיש פה פנימה זאת גנואה. ואני עושה 4.5 צעדים אל הקיר הזה, וכל מה שטמון פה מתחתנו, וזאת ונציה. וגם אם הרחוב הזה היה 3 מטר לפה או 5 מטר לפה, זה לא משנה, כי זאת התחושה שחשתם כשהלכתם בעכו בימי הביניים. הלכת כאן קטן ומסכן ברחוב הזה, מן הצד האחד התרוממו הביצורים של גנואה, מן הצד השני התרוממו הביצורים של ונציה, והרגשת מאוד מוחלש לנוכח העוצמה האדירה משני הצדדים. בואו נשאיר רווח, כי עד היום זה רחוב מרכזי. היום מעריכים שהרחוב הצלבני הזה יושב על מה שלימים נהיה רחוב השוק של עכו. כי אם אתם ממשיכים ללכת פה, אחרי הפלאפל, אתם נכנסים למה? אל השוק של היום. ולכן הערכה היא שמתחתנו תמון אותו ויה רגיס, אותו רחוב צלבני, שהרחוב של השוק יתיישב מעליו. והנקודה האחרונה, איפשהו על הרחוב הזה היה בית, אחד מיני מאות בתים שהיו בעיר הזאת. לבית הזה קראו הבית של סן סבא. למה הבית של סן סבא? כי האנשים שחיו בו כשהצלבנים כבשו את העיר היו אנשי מר סבא, מכירים את מר סבא ממדבר יהודה? היו נוצרים מזרחים. עכשיו, מה מסופר לנו על הבית הזה? מסופר רק דבר אחד, שהוא היה בקומה השנייה, וכל מי שגר בבית של סן סבא שלט על העוברים ושבים ברחוב. זה בית שכאילו שלט על הרחוב. מה קרה עם הבית הקטן הזה?
ביום שגנואה נכנסה לעכו, היא לקחה את הבית, פינתה ממנו את האוכלוסייה הנוצרית המזרחית, התיישבה בתוך הבית הזה, השתלטה עליו, שלחה שליחים לאירופה, הגיעה לחצר האפיפיור, והצליחה להוציא אישור שהבית הקטן בעכו הידוע בשם הבית של סן סבא שייך לגנואה כדת וכדין. הם לא פגעו באף אחד, הם לא הרעו באף אחד, והבית הוא שלהם. בעברית פשוטה, גנואה משתלטת על בית ששולט על הרחוב. בינתיים עוברות להם 150 שנה. לוונציה בצד הזה של הרחוב נמאס מן העליונות של גנואה, מן המפגינה, מן המבנים שהיא בונה, מן הכוחניות שלה. מה עושים הוונציאנים באמצע המאה ה-13? הם בכוח אדיר, הם שולחים משלחת לאירופה, מגיעים לרומא לחצר האפיפיור, מצליחים להפעיל לחץ כלכלי אדיר, והאפיפיור משחרר להם את האישור הבא. שהבית הקטן בעכו, הקרוי הבית של סן סבא, שעד היום היה בחזקתם החוקית של הג'נובזים, יעבור מיידית לידי ונציה, על החתום האפיפיור אלכסנדר הרביעי, בולה אפיפיורית, חותם אפיפיורי, והשנה היא 1256. דמיינו לעצמכם מה קורה בעיר הזאת בשנת 1256. באים אנשי גנואה עם איזה מסמך דהוי מ-1104 שכבר לא רואים בו שום דבר, שטוענים הבית הוא שלנו. באים אנשי ונציה מהצד הזה של הרחוב, ממסמך מאמש בחתימתו של האפיפיור, טוענים הבית הוא שלנו. גנואה מהצד הזה, ונציה מהצד הזה של רחוב, דורשת מגנואה לפנות את הבית מיידית. גנואה מסרבת. מה עושה ונציה? מכריזה מלחמה על גנואה. אבל, אם ונציה פה סבלה מנחת זרועה של גנואה, הייתה עוד מישהי שסבלה מגנואה אפילו יותר מוונציה. פיזה. כי היא נכנסה לעיר מאוחר יותר והיא הייתה קטנה יותר, וזאת פיזה שנמצאת שם. ולכן שימו לב מה קרה בעכו. הרי לכם הפיזנים שנמצאים שם והוונציאנים שנמצאים פה, והם קורטים ברית אלה עם אלה, ובמין תנועת מלקחיים ונציה ופיזה עולים ונלחמים לתוך הרובע הג'נובזים. הוונציאנים מפה, הפיזנים מדרום. זו מלחמה שנמשכה לא שבועיים ולא חודש, 2 ימים בין 1256 ל-1258, נלחמים פה בתוך הרחובות האלה, בתוך השכונות האלה, מבית לבית, מרחוב לרחוב. ב-1258 מנצחת הקואליציה של ונציה עם פיזה, והתוצאה היא שגנואה, שנכנסה ראשונה אל העיר, נזרקת מן העיר עכו ומאבדת את כל נכסיה. ולכן אם במקרה בבוקר חשבתם שהתמונה היא נזרקת מעכו מהעיר, היא שתיישב בצור ורובם יחזרו לאירופה. ואז מה קורה? אם חשבתם בבוקר שהתמונה הזאת שהצגנו היא מורכבת, מה אתם צריכים להבין עכשיו? שהיא מורכבת 10 מונים. כי בעכו של אותם ימים לא היה יום סטטי אחד, העיר הייתה דינמית. היית חזק, אכלת את השכן, היית חלש, נאכלת על ידי השכן, אבל כל הזמן נזל דברים. והדבר האחרון שצריך לעצור באוצר הזיכרון, זה שהרחוב הזה הנחמד שאתם הולכים בו, כשאתם הולכים בו בעכו תמיד, מן השוק אל הנמל וחזרה, בתקופה הצלבנית, התוואי הזה רבותיי, היה חבית חומר נפץ. כי אם במקרה ספינה ג'נובזית בקצה הים השחור לא נזהרה ונגעה ודגדגה איזה דגל של ספינה ונציאנית, איפה זה התפוצץ? פה. הם לא העזו לרוב לתקוף זו את זו בערי האם, זה היו מלחמות קשות מדי, והם תקפו פה בפריפריה. ולכן תזכרו שמה שתיארנו היום על עיר עם 8 רבעים, זה בערבון מוגבל, לפעמים ה8 נהיו 7, לפעמים הקטנים נהיו גדולים, שליש נהיה חצי, רבע נהיה שמינית וכן הלאה וכן הלאה. וכדי לסגור את היום הזה שלנו, אנחנו פונים עכשיו לדבר האחרון שנעשה היום, והדבר האחרון ברשותכם הוא, אני לוקחת מפה של עכו של היום, ואני מנסה להראות לכם על מפה עכשווית של העיר העתיקה, איך בעצם ראינו את עכו הצלבנית בתוך העיר העתיקה.
אני רואה מרחק כזה. אתם תראו, אם תפתחו את המעגל אתם תראו, והתמונה היא כזאת. אנחנו התחלנו את היום שלנו כשהאוטובוס הוריד אתכם כאן במה שנקרא חניון האבירים. צעדנו כמה צעדים ועלינו אל החומה וערכנו תצפית. וטענו שכל השטח שאני מציינת עכשיו, היום מזרחה ורחוק, זהו אזור שהצלבנים קראו לו בשם פונדה, ופה עמדה הכנסייה, וזה היה לב העיר בתקופה הצלבנית. מן השטח הזה של הפונדה פנינו מערבה, ונכנסנו לקומפלקס, ופה זיהינו חצר. וסביב החצר הזאת היו 1 ו2 ו3 4 עולמות, וירדנו באיזשהו מערך תת-קרקעי, והגענו לעוד מתחם שאמרנו שהייתה כנסייה, ואמרנו שאם יהיה כסף ועוד 50-60 שנות חבירה, תשאירו מעבר בצורה, תשאירו מעבר, אז יהיה פה עוד מבנה אחד, ואיזה מבנה זה יהיה? בית החולים. יוצא שכל הדבר העצום הזה שאני מסמנת עכשיו, מה היה בתקופה הצלבנית? הרובע של ההוספיטלרי. כל מה שהספקנו לעשות בשעות הבוקר זה 2 רובעים, תצפית מרובע פונדה וסיור ברובע של ההוספיטלרי. עלינו על האוטובוס, תפסתם פה רגע? עלינו על האוטובוס והוא הוריד אותנו פה בנקודה הכי דרומית מערבית, ועמדנו פה, הלכנו אל הקצה של עכו. ואמרנו שכשאנחנו עומדים פה, אנחנו מזהים 3 רבעים צלבנים. מהמבנה הזה, שהוא כנסיית יוחנן הקדוש, אל תוך העיר פנימה, נמצאת פיזה, ואז הפניתי את תשומת הלב אל בית מיוחד ואחר, שיש לו תריסים בצבע טורקיז, שיש לו, הוא מסויד לבן, הנה אני מסמנת אותו, זהו הבית הבאי. ואמרנו שהטענה היא שהבית הבאי הזה היווה גבול בין 3 רבעים צלבנים שונים. מהבית הבאי בצפונה, הרובע המלבני ששייך היה למלך. מהבית הבאי מזרחה, הרובע המרכזי ששייך היה לגנואה. ומהבית הבאי דרומה, הרובע העצום והחשוב שהיה לטמפלרים. ומה עוד אמרנו על הטמפלרים? שהמים שאתם רואים היום בים אינם מים, כי אם בתקופה הצלבנית היא יבשה, ודווקא פה עמד המבנה המבוצר ביותר בעיר עכו, הוא המפקדה של הטמפלרים. בכוחותינו ההולכים ודלים, התחלנו לנוע מדרום מערב, צפונה ומזרחה, עברנו מן הטמפלרים אל הפיזנים, וראינו את הנקודה שאני משלימה עכשיו, ואמרנו פה לא היה נמל פיזני, כל מה שהיו פה זה מחסנים של פיזה, ואז המשכנו וראינו מבנה שנהרס בימים האלה, הלא הוא חאן אל-עומדן, מעליו יש מגדל, וזהו השטח ששייך לבית המלוכה הצלבני. פה היה בית המכס של הקטנה, וזה היה הנמל של עכו באותם ימים. המשכנו וחזרנו מן הנמל לנקודה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, ותראו מה אני מדגישה. אני מדגישה את הרחוב המרכזי שהוא רחוב השוק של היום, ומה אנחנו רואים ברחוב השוק? שעה שאנחנו פונים מפנינו מערבה זאת גנואה, אבל שעה שאנחנו פונים, כמו שאתם פונים עכשיו מזרחה, מה חסר פה כדי להשלים את זה? פה נמשאת ונציה, ופה פרצה אותה מלחמה קריטית בין הוונציאנים לג'נובזים בלב העיר. לכן אם עייפתם משהו והרגליים משהו והארוחה משהו, אז זה לא סתם שכן עשיתם למעשה, נגעתם בכל אותם רובעים צלבנים שמרכיבים את העיר. ומה שאנחנו עושים עכשיו זה חוזרים לאוטובוס, אבל בדרך מקורית. במקום לנוע, האוטובוס נמצא פה, במקום לנוע שוב דרך כל הרובעים, אנחנו, כמו שאנחנו עכשיו, נרד 4 מטרים מתחת למקלט שאנחנו נמצאים בו, ונלך בחזרה מתחת לפני האדמה, מרובע הנמל של המלך, מתחת לרובע פיזה, מתחת לרובע הטמפלרי, ונצא בקצה שבו עומד האוטובוס. מה שאנחנו עומדים להיכנס אליו כרגע, זהו מנהרה, שהיא הדבר האחרון שנפתח לתיירות בעכו. היא נקראת המנהרה הטמפלרית, אבל זה שם שהומצא בלבד, אף אחד לא יודע מהי המנהרה הזאת. היא עוברת מתחת לעיר, מתחת לרובע של המלך, מתחת לפיזה ומתחת לטמפלרים,
והיא תוציא אתכם אל הנקודה המערבית. מאחר ואני לא אעצור להסביר שם, אז רק אומר, לגבי המנהרה הזאת קיימות במחקר היום 5 תזות שונות למה היא שימשה, חלק מקובלות יותר, חלק פחות, אף אחד לא כתב עוד מאמר מה זה בדיוק, אבל שתי התזות המקובלות ביותר הן שבמנהרה הזאת שם למטה היה אחד ממקורות המים הראשיים של העיר. עד היום למטה, שם בנקודה הזאת אתם תראו, נובעים מים. והמים האלה זה אותם מים שהיום אין מה לעשות איתם, מה עושים אותם? שופכים אותם אל הים. לכן הערכה היא תשאירו מעבר עד היום זה וירגס. איזה רעבים אנחנו, הרגע לא אכלנו. בבקשה, יש דגים. הדגים, איפה חיליק? סליחה, וזה השתייה לסוף. אחת הערכות היא שהמנהרה הזאת מטרתה הייתה להגיע למעיין שכבה שהיה למטה. הוא היה בתחומם של הטמפלרים, אבל כשאנשים רצו להגיע אל מקור המים האלה, פתחו להם דרך. בימים רגילים כולם יכולים היו להגיע למים. בימי מלחמה, ראו מלחמת סן סבא, מה עשו? עצרו את הרחוב ולא נתנו לעבור. אחד. התזה השנייה המקובלת, מיני 5, היא שהטמפלרים לא אהבו לשלם כסף למלך. ולכן מה הם עשו? אמרנו שבאישון לילה הם היו מכניסים את הספינות מלב ים לתוך הארמון הטמפלרי, אבל הם היו צריכים להכניס את הסחורות האלה אל העיר. איך הם הכניסו את הסחורות אל העיר? לא ברחובות העליונים, אלא באותה מנהרת מבריחים תת-קרקעית, תוך שהם משמנים את המוכסים העירוניים ופותרים את עצמם מתשלום, וככה הסחורות נכנסו פנימה. והדבר האחרון, אנחנו עומדים להיכנס עכשיו אל המנהרה. תזכרו שכשהיינו בבוקר אצל ההוספיטלרים וירדנו, אז ראיתם שהוציאו חול וחול וחול וחול. אבל כשאנחנו יורדים עכשיו 4 מטרים, אז הוציאו חול, אבל הוציאו גם מים. כי יש פה גם מי תהום שזורמים מאותה נביאה, ויש פה גם את המים שנכנסים מהים כי אנחנו נמוכים יותר. ולכן מה שאתם תראו במנהרה הטמפלרית שתסכם לנו את היום, זה שבמנהרה הזאת היום פועלות 3 משאבות, 365 יום בשנה, שואבות לנו את המים, שכן אם לא היו שואבים את המים האלה, היינו הולכים עם שנורקלים, עם סנפירים, אז אנחנו הולכים כי שואבים את המים וזורקים אותם לים. בזאת אנחנו סוגרים את היום שלנו, תקווה שהבנתם שראינו כלום מעכו הצלבנית. בואו נראה. אז אתה? חשבתי שיש פה כזה, כמו שאתה נכנס לבית קולנוע, יוצאים לחנות וקנים את בגד זין שלם. בדיוק זה. רמי, מה הגובה שלך? לא, תראה ישר.
הוא מוכר במחקר כבר שנים. לפני 3 שנים היה פה כנס בינלאומי מאוד גדול בארץ. טובי החוקרים שעוסקים בעניין הצלבני היו, ביקרו, עמדו פה החופרים, שאלו אותם וזה וזה וזה, והם אמרו ככה. לא יודעים, זה חלק ממערך עצום, יש רעיונות. עד היום, על אף שזה חשוף עשור כמעט, אין מאמר, מישהו שלקח על עצמו וכתב המנהרה הטמפלרית זה כך וכך וכך וכך, והמנהרה הטמפלרית זה ביטוי, אתם יודעים, זה אפית. באיזה תקופה זה? ענת, באיזה תקופה? עכשיו תראו, מה שאתם יכולים לראות פה זה דבר מעניין. בנקודה הזאת התגלה מי שיסתכל פה למעלה, יש פה קשת. בקשת למעלה, בעלי עיניים טובות במיוחד, תראו שיש חריץ אחד, ועוד חריץ שני, ועוד חריץ שלישי, ועוד חריץ רביעי. אתם צריכים לראות חריצים. כשאתם רואים חריצים כאלה בתוך קשת, מה אתם מבינים? שפה היה סורג מתכת. לתוך החריצים האלה נכנס איזשהו מחסום. זאת אומרת שבמקום שאנחנו עומדים כרגע, ירד איזשהו סורג. מכאן נשאלת השאלה למה, עלו למעלה והתברר שפה מעלינו אנחנו נמצאים בגבול שבין פיזה בצד הזה לבין הטמפלרים בצד הזה. ככל הנראה, מקור המים שהתגלה פה בהמשך היה בחזקתם של הטמפלרים. ובימים רגילים הם נתנו לכל אחד להיכנס, אבל ייתכן מאוד בימי לחץ מתח הם פשוט הורידו פה את הסורג הזה ולא אפשרו כניסה. מה שעוד חושבים שאתם רואים את החדר הזה פה מואר מעלינו, שזה חדר משמר של הטמפלרים, שהם שמרו על הנקודה הקריטית. עכשיו אני לא יודעת אם מתמזל מזלנו או לא, לפעמים זה מואר, לפעמים זה לא. אם אתם תלכו פה לאורך הקיר הזה ובקטע מסוים תהיו בשקט, אתם תשמעו פתאום בלח, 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 מים יוצאים מן הסלע. ממש פה יש נביאה עד עצם היום הזה. לצד הנביאה הזאת התגלתה אמת מים קטנה, אמת מים מן הנביאה שמושכת מערבה. למה יכולה להיות אמת מים קטנה שמושכת ממעיין מערבה? מה יש שם בקצה ההוא? הארמון של הטמפלרים. זוכרים? הארמון של הטמפלרים צורתו קסטרום. בלב כל קסטרום חייב להופיע מקור המים. יכול להיות שמקור המים שהזין את הארמון של הטמפלרים זה המעיין הזה שנבע פה והובילו את המים לשם. הכל תשימו עם סימן שאלה גדול, ימים יגידו, אין כל ספק מרשים, תשובות עדיין חסרות. בואו נראה 2 דברים, 1 את המים הנובעים ו2 את המשאבות הזורקות היום את המים לים, אין מה לעשות איתם. תעצרו בנקודה הזאת ולרגע אחד תסתכלו לימינכם, עד עצם היום הזה רואים נביאה. תחברו את המכשירים. עד עצם היום הזה רואים נביאה, אתם רואים אותה פה. ומהנביאה יוצאת אמה קטנטונת, היא ארוסה בהמשך, והיא יוצאת אלי כיוון הזה. עד היום בלה בלה בלה, תשימו לב למים. אפשר לראות? השמיים זזים. תסתכלי שם, קצת יותר ימינה. הנה רואים. הנה פה. הנה, זאת הנביאה, זאת פה. זה מים מתוקים? לא, מליחים, היום, היו פעם. היום בגלל השאיבה המוגברת. מנהרה שרק פתחו אותה, כשפתחו אותה לקהל בשלב הראשון, גילו את המים, והתוכנית הייתה, בואו נעשה גם אטרקציה תיירותית. מה היה הרעיון? בואו ניקח סירות, ואנשים ישוטו עם הסירות על המים, וגם יסבירו להם, וגם... הבעיה שאחרי זה הבינו קהל ישראלי, סירות, אלה ישפריצו על אלה, המשות הזה, המשות ההוא, והחליטו בענייני ביטוח, בואו נבנה איזושהי... עכשיו, מה שקרה היה שבשנים הראשונות הייתה פה בעיה אמיתית, הם לא שלטו על המפלס של המים. אמנם יש פה משאבות והן זורקות את המים לים, יש פה 3 משאבות. היום זה עובד ככה ש2 משאבות עובדות 365 יום בשנה, כל הזמן עובדות, והשלישית היא בחירום עם מתקלקלות השתיים. לי יצא להיות עם קבוצה פה בפנים, והמשאבה בזמנו הבודדת התקלקלה, והמפלס התחיל לעלות, וזה לא היה סימפטי. מישהו פה מכם, זה הזכיר לי, הלך פה במנהרה הזאת, כשהוא עוד זוכר שהוא הולך על עץ והוא מגיע כמעט עד לים, אבל הדברים האלה כבר לא, זה היה בשנות ה-90, היום כבר אין שום בעיה, היא מסודרת ואפשר לנוע בה. אני גם הייתי. גם?
זהו. מי יש כוח האדם? המובטלים? עכשיו, בשנים האחרונות, בכלל, פועלים של רשות העתיקות. בשנות ה-90 זה היו בעיקר מובטלים, היום זה יחידות מקצועיות. כדאי לדעת שבעכו יש בית ספר לשימור, ואת התואר הראשון בשימור לומדים היום בעכו. אז יש הרבה מאוד סטודנטים עושים כאן, מפקחים על העבודות, והרבה מאוד מאנשי עכו עובדים ומשתפים אותם להרבה אין עבודה אחרת. המנהרה הזאת? מה? נכון, אז זאת השאלה שתמיד עולה, הפוטנציאל התיירותי הוא עצום. ברמה עולמית יש פה משהו שהוא ללא כל ספק, לא בגלל שאני עוסקת בתחום, כי אתה משווה גם לדברים אחרים. וכל קבוצה, ואני עובדת עם תיירות חוץ, אתם רואים את ההתלהבות העצומה, והם שואלים איך לא עשיתם את זה, ואיך לא פתחתם את זה, ואיך לא סגרתם את זה. אבל אתם יודעים, פוליטיקה זה דבר אחד, ואנשים שמגיעים זה דבר שמתלווה לזה. יחסית היא התפתחה, ועדיין יש פה עולם ומלואו לעשות. אבל אפילו במה שכבר יש, זה...